לך ברירה, כאילו שתוק, אל תחשוב, תעשה את זה, כאילו, אחרי זה תריב איתי. והיא נתקעת איפשהו, היא בכלל לא יודעת מה לעשות בסיטואציה הזאת, והלחץ שהיא תחווה בכלל מהסיטואציה הפשוטה הזאת של לשים דלק ברכב. דבר שהפחיד אותי זה מה אנשים יחשבו, מה הסביבה תגיד, מה אחרים יחשבו עליי. שלום, מעניינים, מרינה. וואו, אני מתרגשת. קודם כל, כשאני הגעתי לפה ושאלו מאיפה אנחנו מכירים, אמרתי, אנחנו לא מכירים. אנחנו מכירים פה פעם ראשונה, אנחנו נפגשים, חוץ מההתכתבויות שלנו, וזה כבר סיפור בפני עצמו, שאני אומרת שבן אדם שמגיע למצב שהוא ככה, כמו שאתה, כתבת הודעה, אמרת, אני רוצה להזמין מישהו להתארח איתי בפודקאסט, ולעשות שיחה עם בן אדם שאתה לא מכיר, ואתה לא יודע לאן זה יוביל. זה כבר אמרתי, אני ראיתי את ההודעה הזאת, אמרתי, כנראה שזה אמור לקרות. כן. ואני אוהבת אנשים שהם ככה פתוחים לעולם, ועושים דברים, ומכירים אנשים חדשים, ושפו גדול לך, כל הכבוד. כן. אז קודם כל, תודה גם לך שבאמת באת והצטרפת אליי לפה לפודקאסט. אז אנחנו נציג קודם כל את עצמנו, ונרוץ משם הלאה. אז אני אציג את עצמי, ניסים לסרי, אני מתעסק ביצירת תכנים למאמנים ומטפלים, וגם אני עוזר להם לדבר בביטחון מול המצלמה, וגם לדעת איך להתמודד מול החסמים ומול הקשיים שיש להם, כי בסוף אנחנו יודעים שכל מי שבא ומצלם תכנים לרשת או לכל דבר שיש, המצלמה הרבה פעמים גורמת לו כזה לחששות ולדברים, ויש מלא פחדים, אבל המצלמה פשוט תוקעת אותו, ואני בעצם עובר עם האנשים שאני עובד איתם, אני עובר איתם בעצם על לדעת לשחרר את החסמים ואת הקשיים שיש להם בעצם בדיבור מול המצלמה. טיפה תציגי את עצמך. זה מאוד מתחבר לתחום שלי, כי אני בעצם מאמנת מנטלית לספורטאים ובני נוער. אני עובדת עם הורים, עם מועדוני ספורט, ואומנם אני לא מדברת על חסמים איך לדבר מול מצלמה, אבל יש בזה משהו חופף. כי זה לבוא ולהופיע ולהגיע לתחרויות ולעשות את הכי טוב שלך, כשכולם צופים בך ובואים בך ויש המון ציפיות ממך, והחששות האלה עולים כל הזמן, ואני גם עוזרת בעצם לנתק אותם מהחששות האלה, לגרום להם להאמין בעצמם, ולהבין שהחולשות שלנו תמיד יכולות להפוך לחוזקות. מהמם. החולשות שלנו תמיד יכולות להפוך לחוזקות. נכון. משפט מדהים. אז נשאל אותך ככה, מה גרם לך בעצם לבוא למקצוע הזה? מה גרם לך לבוא לתחום הזה של המנטליות ודווקא לספורטאים? קודם כל, אני ספורטאית בעצמי. אני גדלתי וחונכתי לספורט מגיל מאוד מאוד קטן. אני עליתי מאוקראינה בגיל 9, ואני יכולה להגיד שספורט זה מה שגרם לי ככה למצוא חברים מאוד מאוד מהר, ללמוד את השפה מאוד מאוד מהר. גדלתי בירושלים דרך אגב. יפה. כן, ואני חושבת שאני מאוד מאמינה שספורט זה דרך חיים, שבעצם נותנת לנו המון ביטחון עצמי, נותנת לנו כלים לחיים שעוזרים לנו בכל מיני תחומים, וככה אני מגדלת את הילדים שלי. וכשהילדים שלי הגיעו למצב שהם נכנסים לספורט יותר מקצועי, וליגות ותחרויות, וראיתי שזה לא מספיק להיות חזק, ולא מספיק להיות טוב, ולא מספיק שיש לך איזשהו כישרון מולד, אם בכלל, חייב להיות הפן המנטלי. איך אתה מתמודד עם כישלונות, ואיך אתה מתמודד עם אכזבות, ואיך אתה מתמודד עם פחדים. והלכתי ללמוד את התחום המנטלי לספורטאים ובני נוער, בשביל המשפחה שלי, בשביל הילדים שלי. ותוך כדי אני הבנתי שזה משהו שהרבה בני נוער צריכים בעולם שלנו היום. עם כל הטכנולוגיות ועם כל הרשתות חברתיות וכל השינויים שקורים, הבנתי שזה משהו שחסר, והתחלתי להבין שאני רוצה לשנות את העולם בצורה כזאת, להביא את האימפקט שלי. ואני חושבת שזה משהו שחיפשתי כנראה הרבה זמן, והנה, זה הייעוד שלי. מדהים. באמת הפן המנטלי הוא כמה שהוא כאילו מרכיב כזה, שלא תמיד רואים אותו, אבל הפן המנטלי, אם אתם מסתכלים על תמונה כללית, היא מרכיבה כמעט את רוב התמונה של, אם זה ספורטאי או כל בן אדם שעושה עכשיו משהו שהוא עצים, או משהו שהוא מעבר לנורמה הרגילה, הפן המנטלי הוא חייב להיות מאוד מאוד גבוה, כדי שבן אדם באמת יוכל להתקדם הלאה, ויוכל להגיע בצורה מדהימה, כאילו. אני אשאל אותך גם, מה באמת הלמה שלך, כאילו, עכשיו נגיד שאת בעצם עובדת עם הלקוחות ודברים, איפה את רואה שכאילו, המנוע, הדלק העצמי שלך, בפנים, איפה הוא בא לידי ביטוי? הדבר שבעצם גורם לי להמשיך כל הזמן לעשות את זה, ונותן לי את הפוש, ואת הלמה שלי, זה בעצם לגרום לכל אחד,
לכל ילד, לכל ילדה, לכל ספורטאי, להבין שהוא שווה, ושיש לו את היכולת לפרוץ את כל הגבולות שלו, ושאין דבר כזה אם אנחנו מגיעים לתחום של חסמים ומגבילים ודברים שמגבילים אותנו, זה הכל בראש, ואני עוזרת להם להבין בעצם את המקום שלהם, איך הם יכולים לצאת מהלופ הזה, שבעצם מונע מהם לחיות את החיים הטובים יותר, להיות יותר מאושרים, למצוא לעצמם חברים, להרגיש ביטחון כשהם עולים לאיזשהו מגרש, תחרות או כל דבר אחר, ואפילו לשפר יחסים בבית, מול ההורים, מול האחים שלהם. וכשזה קורה, זה לא קורה ביום אחד, זה לא קסם, כולנו יודעים, זה תהליך, אבל כשזה קורה ואני רואה את השינוי שהם עוברים, את השינוי שהמשפחה הזאת עוברת, זה משהו שוואו, כל כך מחמם לי את הלב ואומר לי, אני יודעת שאני במקום שאני אמורה להיות בו, ויחד איתם אני גם לומדת, תוך כדי. מדהים. בעצם את רוצה ממש לקחת את האנשים האלו וממש לשנות להם את החיים ולהפוך אותם כאילו ממש לגרסה הטובה שלהם. לגמרי. לגמרי. זה משהו שכמו שאמרתי, זה הייעוד שלי, שלקח לי זמן להגיע אליו, וכנראה שהגעתי לזה במקרה ולא במקרה, כמו שאומרים. אין דבר שקורה במקרה, לקח לי זמן, אבל הנה, אני פה. כן, מדהים. אז אני אקח גם טיפה על עצמי, גם אני אספר בעצם למה הגעתי לתחום הזה, וגם אני אספר כזה מה הלמה שלי ומה הדברים. אז אני יש לי הרבה, מאז שאני זוכר את עצמי, כאילו קטן וזה, יש לי כזה תחביב לצילום, הייתי כזה בכמה קורסים של צילום וכאלו, והשארתי את זה באיכשהו בצד. ועם החיים כזה, מאוד מאוד התחברתי גם לפן המנטלי, עשיתי קורסים ב-NLP, וגם מאוד מאוד ראיתי שבסוף, בתור בן אדם, אנחנו יכולים לחיות על הקו האוטומטי, והטייס האוטומטי הרגיל, שכולם חיים, ואנחנו יכולים רגע לבוא ולבחור רגע, לחיות את החיים בצורה אחרת, ולחיות את החיים באמת בצורה יותר טובה. והמטרה שלי בעצם זה לדעת לשלב את שתי התחומים, כאילו גם את המנטליות וגם את הצילום. ובעצם מה שקרה, התחלתי ליצור תכנים לבעלי עסקים, ועם הזמן קלטתי אני מחלק את זה לשתיים, יש אנשים שבאים כאילו מדברים, חופשים, ממשיכים, מסיימים את היום צילום, ממשיכים הלאה. ויש את האנשים האלו שכל יום צילום בשבילם זה פרויקט, זה מה אני אגיד ומה ככה ומה יגידו. ועם הזמן הבנתי שבאמת הפן המנטלי הוא באמת יותר מושך אותי מאשר רק עכשיו לצלם, באמת להתמקד באנשים שיותר קשה להם מול מצלמה, אנשים עם החסמים וכאלו, ובאמת לעזור להם בפן הזה להתפתח. אני יכול גם להגיד, בעצם הלמה שלי זה גם, הרבה פעמים זה התהליך שאני עברתי פה. אני זוכר שאני הייתי צריך לצלם את הסרטון הראשון שלי, אז עבדתי עם מישהו שבעצם נתן לי משימה לצלם סרטון ראשון. ואני זוכר, אמרתי, איך אני מצלם? הייתי אז בלימודים, ופשוט עליתי לקומה למעלה של הבניין, ואמרתי, טוב, שם אף אחד לא יסתכל עליי, שם אף אחד לא יפריע לי. צילמתי את זה כמה טייקים, וכזה התביישתי, ואמרתי, טוב, יאללה, שיצא מה שיצא. ערכתי את זה מאיפשהו, ובסוף יצא את הסרטון הראשון, ומה זה פחדתי להעלות אותו. ועם הזמן, כשהעליתי עוד ועוד... מה הכי הפחיד אותך, אבל? הדבר שהכי הפחיד אותי זה מה אנשים יחשבו, מה הסביבה תגיד, מה אחרים יחשבו עליי, כאילו, מה פתאום אתה יוצר סרטונים, מה פתאום אתה מכין דברים, מה פתאום, כאילו, מאיפה צצת פתאום, כאילו, זה הפחד הכי גדול שהיה לי, וגם זה פחד, כאילו, שאולי בסוף זה לא יצליח, כאילו, אולי אני עכשיו מתחיל לפרסם את עצמי, ולזה, ופתאום, כאילו, זה לא יצליח, ואז אנשים יגידו לי, אתה רואה, מה אתה עכשיו עושה מזה דברים. אבל מי האנשים האלה? בעיקר זה החברים, כן, המשפחה והחברים הקרובים. דווקא האנשים הקרובים, כאילו, מאוד הפחידו אותי בשלב הראשון. זה תמיד ככה. כן, והיום אני כבר, כאילו, מקבל מהם כל כך הרבה, יאללה, כאילו, פרגונים וזה וזה וזה, אבל בהתחלה, זה היה באמת קשה בשבילי, כאילו, דווקא המחשבות עליהם, כאילו, זה מה שעשו לי את הקושי בהתחלה, ומה שקרה, שעם הזמן התחלתי להעלות עוד ועוד ועוד דברים, וקלטתי שזה באמת פחד שהוא נכון, אבל הוא לא באמת כזה גדול, ובסוף האנשים שבהתחלה ירימו גבה או כל מיני כאלו, בסוף דווקא האנשים האלו אחרי זה יפרקנו לך, ואחרי זה ייתנו לך. אז בעצם הלמה שלי זה פשוט להעביר את האנשים את התהליך הזה שאני עשיתי בעצם, להגיד להם קודם כל, זה אפשרי, אתם יכולים לעשות את זה, וגם בעצם לבוא ולעבור איתם את התהליך הזה. אז אתה עובר כל פעם מחדש את התהליך.
תלוי באנשים, כן, יש אנשים שצריכים את זה יותר, יש אנשים שצריכים את זה פחות. זה מאוד יפה. אני יודע עליי, כאילו, כשצילמתי בהתחלה, לקח לי הרבה זמן, וצילמתי הרבה טייקים, ואני זוכר, כאילו, אמרתי, מה אני אגיד? מה כבר יש לי להגיד? וכאילו, עם הזמן לומדים איך להיפתח מול המצלמה, לומדים איך לשחרר את הדברים, לשחרר את הפחדים. אם דיברנו על הסביבה, אז להבין שהפחד הזה הוא לא באמת כזה גדול כמו שחושבים. כאילו, אנחנו הרבה פעמים מנפחים לעצמנו פחד הוא פחדים. בראש שלנו. נכון. לא באמת קיים. הרי היום, כשאתה מסתכל על עצמך, לא יודעת, מתי התחלת? לפני שנתיים, 3? קצת, כן. אז שאם אתה מסתכל על עצמך היום ומשווה את עצמך למה שהיית לפני 3 שנים, אתה אומר, וואו, איך פחדתי מזה היום, אתה כבר לא, זה לא מזיז לך, נכון? זאת אומרת שבעצם התגברת על זה, עברת איזשהו תהליך, זה נכון, אבל כשאתה באמת מסתכל על זה בדיעבד, ואתה אומר, למה בכלל פחדתי מזה? זה משהו שאתה יצרת לעצמך בראש. והרבה פעמים אנשים מייצרים את הפחדים, את התחושות האלה של מה יגידו, איך יגיבו, והדברים האלה מכניסים אותנו לחרדה. עוד לפני שבכלל הגענו למצב, אז עוד לא פרסמתי את הסרטון, אני כבר בחרדה של מה יהיה, האם יהיו לייקים, לא יהיו לייקים, מה יגיד החבר שלי הזה, ומה יחשבו עליי, ואני עוד לא פרסמתי, שנייה, אבל אני כבר בדבר הזה, באירוע, שעוד לא הגעתי אליו, וזה הרבה פעמים מונע מאיתנו לעשות דברים. וזה הרבה פעמים מונע מאיתנו גם לעשות דברים שהם בסופו של דבר מקדמים אותנו. אנחנו בעצם הרבה פעמים נשארים באותו מקום, או אפילו הולכים אחורה, או מוותרים על דברים שיכולנו להצליח בהם, או אותו דבר בזוגיות, אותו דבר בעניין של חברים, אותו דבר עניין של, לא יודעת, מעבר דירה, כל מיני דברים, החלטות שאנחנו צריכים לקבל, אנחנו מעדיפים לא לעשות את זה, כי אנחנו חושבים שמישהו אחר יעשה את זה במקומנו, אבל ברגע שאתה מתחיל לעשות את זה, הנה עובדה, אתה 2.5 אחרי, אתה במקום אחר, אתה מלווה אנשים שהיו באותה סיטואציה שלך, ואתה כבר יודע גם לקחת אותם למקום הזה, וזה אומר שזה אפשרי. נכון, חד משמעית. אני אשאל אותך, מה באמת הסיבה שאנשים כאילו דוחים כזה דברים, או לא ירצו כאילו לקחת את האומץ הזה, או כאילו יעדיפו להישאר במקום? למה באמת אנשים לא אומרים, רגע, אבל בסוף הפחד הזה הוא לא באמת כזה פחד, למה הם לא באמת קופצים מעל הגדר הקטנה הזאת, ופשוט רצים הלאה? למה הם הורסים לעצמם את החיים? תראה, פסיכולוגית, ובכלל הבסיס לכל הדברים שלנו, הפחדים שלנו, הדברים שאנחנו עוברים, עושים או לא עושים, הבסיס זה הבית. איך גדלתי, באיזה סביבה גדלתי, האם אפשרו לי לנסות, ואמרו לי, הכל בסדר, תנסה, אנחנו איתך, או שהפוך, ניסיתי, לא הצלחתי, וכל פעם אמרו לי, למה עשית את זה, וזה לא שלך, ואמרנו לך לא לעשות, או הרבה פעמים הורים בעצם משפיעים על האופי שאנחנו בונים. זה הבסיס שלנו, המשפחה שלנו, הסביבה שאנחנו גדלים בה. ובסופו של דבר, אני רואה את זה המון אצל ילדים, שהם בדברים מאוד מאוד פשוטים וקטנים, כמו למשל, הוא יושב בכיתה, וגם אם הוא חושב שהוא טיפה יודע את התשובה, הוא לא ירים את היד, כי הוא מפחד, כמו שאמרת לי, מה יגידו, אם יצחקו עליו, ואם זה לא נכון, ואיך המורה יגיב, וכן הלאה. לעומת זאת, ילד שהוא עם ביטחון עצמי גבוה, שהוא גודל בבית, שנותנים לו את הביטחון הזה, שאתה יכול הכל, אתה מסוגל הכל, אנחנו מאמינים בך, אותו אדם גדל להיות בן אדם שהוא לוקח סיכונים, שהוא מנסה, שהוא יודע שאם הוא לא ינסה, הוא כנראה יכול להיות שהוא יפספס משהו. והוא גם שהוא יודע שגם אם הוא לא יצליח, זה לא נורא, העיקר שניסיתי. אבל לבנות את זה מאוד מאוד קשה, וצריך להתחיל עם זה מגיל מאוד מאוד צעיר. אפילו, אני יכולה להגיד לך, 1.5 שנה, 3, 5, כל גיל, ואתה יודע, הדברים שאנחנו נותנים לילדים שלנו לעשות מותאם לגיל, אבל זה מתפתח משם. אחרי זה, זה הרבה מאוד בחירות שאנחנו עושים. למשל, אם אני אשאל אותך שאלה, איך בסוף הצלחת להתגבר על הפחד הזה? מה גרם לך בעצם לשנות את ההתנהגות שלך ואת ההתנהלות שלך? ולמה החלטת שאני הולך על זה? מאיפה זה הגיע אצלך? אז בהתחלה זה באמת התחיל מהאין ברירה, כאילו אני פשוט חייב לעלות סרטונים, חייב לעלות תוכן, וגם אם אני לא באמת רוצה את זה, אני חייב לעשות את זה, כי ככה אני מפרסם את עצמי וככה אני משווק את עצמי, אז פשוט הגעתי לזה, כאילו, כי אין ברירה ואין מה לעשות, כאילו, תשחרר את הפחד הזה, חכו אותך לקיר, אמרו יאללה, אתה חייב, בדיוק, פשוט קפוץ למים, כאילו, קפוץ למים ותעשה את זה. ופשוט מה שקרה, שברגע שחזרתי על פעולה עוד פעם ועוד פעם, קלטתי שבאמת הפחד הזה כמה שהוא גדול, היה נראה גדול, אני בכוונה אומר, היה נראה גדול,
אז אני קולט שעם הזמן הוא באמת נהיה יותר קטן. כאילו, תמיד יש שם איזה פחד, וכל פעם שבאים לצלם, אז יש כזה התרגשות. במקום פחד אפשר לשנות את זה להתרגשות. זה גם עוד לשנות את זה, את המילים, במקום מילה שהיא יותר שלילית, למילה שהיא יותר חיובית. נכון. אז בעצם ברגע שחזרתי על הפעולה עוד, כאילו כמה פעמים עוד ועוד, אז כבר הפעולה נהיית לי הרבה יותר קלה, וגם אם הייתי בעצם במצב של חשש, מה ומו, וכל המחשבות האלו, עכשיו אני באמת קולט רגע, שהמחשבות האלו באמת מגיעות לתכלס, מה באמת קרה, במקסימום היה איזה פה ושם, זה לא באמת היה כזה רציני, אז שם אני מבין שבאמת, אני יודע לשים את המחשבות האלו בפרופורציות, להבין בעצם כמה שהמחשבות האלו נראות באמת רציניות, אבל כשמגיעים בתכלס לשטח, אז הם מחשבות קטנות, ותמיד אין מה לעשות, תמיד כאילו יהיה לך איזה מישהו שיגיד הערה, ותמיד יהיה משהו שיעירו, ובן אדם שלומד להקשיב לכל אמירה, אז הוא יישאר במקום שלו. בן אדם שלומד רגע לסנן את הרעשים, לדעת, בסדר, לא להתרגש ממה שבן אדם אמר, לא להתרגש מזה, לא להתרגש מזה, ולהמשיך קדימה, זה בן אדם שיצליח. ואם בן אדם מקשיב לכל אמירה, באמת, אנחנו צריכים לדעת להקשיב באמת לביקורת הבונה, לדעת רגע לשפר את עצמנו. אבל אם אנחנו עכשיו נתחיל להקשיב לכל איזה אמירה של מישהו וכל איזה משהו קטן, אנחנו נשאר במקום, אנחנו לא נזור, לא נתקדם. ב-NLP אומרים אין דבר כזה ביקורת, יש דבר כזה משוב. משוב, נכון, משוב לצמיחה, נכון. אז אני אומרת, לכל דבר יש משוב, ולכל אחד יש את הדעה שלו, וזה נכון. בסדר ולגיטימי, השאלה לאן אתה לוקח את זה, ואיך אתה מתמודד עם זה. ואני אומרת שכשאנחנו מדברים על אמונות מגבילות, אני אומרת, בואו נהפוך את זה למקבילות בקוף. אוקיי. מה המחשבה המקבילה לזה? אוקיי, אם אני אומרת משהו שהוא שלילי, ואני אומרת, אוקיי, רגע, אני יכולה לחשוב על משהו אחר, להפוך את זה, לעשות כאילו, כמו שאתה יודע, זה מזמור מחדש, ולהגיד לעצמי, אוקיי, בוא נסתכל על זה בדיוק. נסתכל על זה בצורה אחרת. מה כן יכול לעזור לי, מה כן יכול לעשות לי טוב, ולהבין על מה זה יושב בכלל. אם אתה יודע על מה זה יושב, על מה יושב הפחד שלי, מאיפה זה נובע, מה מונע ממני לעשות את הדברים האלה, ואנחנו מתחילים לפרק את זה, אנחנו יכולים בעצם למצוא את הכלים, כל אחד והכלים שלו, כדי לדעת להתגבר על המקום הזה. כל אחד והתחושות שלו, שוב פעם, ואיך שהוא גדל ומאיפה שהוא מגיע, אבל העניין הזה של לקחת ולפרק את הדבר הזה, ולתת לעצמך משימות קטנות, ולהתחיל בכל יום עוד קצת, ועוד משהו אחד, ועוד איזשהו צעד שאנחנו עושים, פתאום אנחנו מבינים שההצלחות הקטנות האלה, אלה ההצלחות שבונות את הביטחון שלנו, ואז אנחנו רואים שוואו, זה עבד לי, והנה הצלחתי, ואם אתה מדבר על סושיאל, אז זה לעלות פתאום סטורי, ולחשוף משהו אישי, ולא להתייחס לתגובה שהיא בעצם מורידה, ועוד 1,001 דברים, אבל להבין על מה זה יושב, איך אני מפרק את זה, ומה אני עושה כדי בעצם לעבור לשלב הבא. כי אחרת, אנחנו בעצם לא נצליח, ואפילו החרדה מתגברת. למה לא עשיתי את זה, איך לא עשיתי, וכולם כבר עברו אותי, וכולם כבר עושים, ואתה יודע, וזה נכנס ללופ כזה, שאתה בסוף אומר, זה לא שווה את זה באמת. כן. כמו שאתה אומר, אני מסתכל 3 שנים אחורה, ואני אומר, אני במקום אחר. ואם לא הייתי עושה את זה, ולא היית קופץ למים, כנראה שלא היית פה. כנראה שלא היית עושה את מה שאתה עושה. כן. עכשיו גם מתחדד לי באמת בפן האישי, חלק מהחששות בעצם, שמה שהיה פעם מהביקורת, זה בעצם, היה לי בעצם אמונה בעצמי, שברגע שאני מקבל ביקורת, ברגע שאנשים אומרים לי איזה משהו, אז זה אומר שאני לא טוב, אני לא מספיק טוב, או שאני לא מספיק אהוב, כאילו, הרבה פעמים אני רואה את זה, וחוזר את זה על עצמי. כאילו, אם אנשים נותנים לי ביקורת, אז אני לא מספיק אהוב. כדי שאני אהיה אהוב, אני צריך שאני אהיה מקובל על האנשים. זאת אומרת, לא ללכת נגד אנשים. וזו אמונה שבאמת הובילה אותי הרבה זמן, ובשנים האחרונות זה משהו שאני עובד לפרק את זה. זה נקרא, בעצם זה נקרא ריצוי. לדעת לפרק את הרעיון שרגע, אני יש לי את החיים שלי, ואחרים יש להם את החיים שלהם. ובעצם, כל אחד מצפה מבן אדם משהו מסוים. ואני בעצם צריך להבין שבסוף, אני חי את החיים שלי, ואני לא חי חיים של בן אדם אחר. וברגע שאני מכניס לי לעצמי את זה, אז אני אומר, אוקיי, סבבה, אני יכול לקבל הערה בונה מאנשים, ואני יכול ללמוד מאנשים, אבל בסוף, זה החיים שלי והדרך שלי. וזה בסוף מתחבר בעצם למה שאמרתי, שהפחד שבאמת הוביל אותי באמת בהתחלה, זה מה אנשים יגידו, ומה הסביבה תגיד. וברגע שעם הזמן אני לומד בעצם לפרק את זה, להגיד, אוקיי, סבבה, גם אם הם יגידו משהו, בסדר, זה טבעי, זה מותר לכולם להגיד את הדעה שלהם, אבל כמה זה באמת משפיע עליי? פעם זה היה משפיע מאוד, היום ממשיך הלאה. כאילו, זה עדיין טיפה משפיע, אין בן אדם שזה לא ישפיע עליו בכלל,
אין דבר כזה, אנחנו בסוף בני אדם, אבל גם לדעת לשים את זה רגע בצד, לדעת לא להתרגש מזה ולדעת להמשיך הלאה. זה משהו שמגיע עם ניסיון, ובטח אתה מכיר את רובין שרמה, שכתב את הספר הנזיר שמכר את הפרארי שלו, והוא סיפר שהוא עבד שנים בפרקליטות, והייתה לו עבודה, אבל הוא הרגיש שזה לא שלו. הוא כתב את הספר, והוא הלך לכל מיני הוצאות לאור, כדי שאתה יודע, יוציאו את הספר שלו, נכון. והוא אמר, אני מאמין בו, אני רוצה את הספר שלי, ואף אחד כולם אמרו לו, שלח לנו עותק, אף אחד לא האמין בו. ניפפו אותו בדרך יפה. ממש ככה. כן. ביום אחד הוא הגיע לאיזושהי חנות ספרים, והוא הביא את הספרים שלו לשם. הוא הוציא את זה לבד לאור, דרך אגב. אבא שלו השקיע בו, נתן לו כסף, והוא אמר, יאללה, בוא תעשה את זה לבד. אף אחד לא מתעניין בזה. והיו לו כמה עותקים, והוא הגיע לחנות ספרים, והגיע שם איזה מישהו, והסתכל על הספר שלו, ואמר לו, מה זה הספר הזה? הוא אומר, זה הספר שלי. אז הוא הסתכל ככה על הכריכה, קרא טיפה את הספר, ונתן לו כרטיס ביקור. הוא אומר לו, מה זה? אז הוא אומר, זה כרטיס ביקור שלי. תתקשר אליי. ומסתבר שהוא היה מוציא לאור של איזה, לא יודעת, חברה מאוד מאוד גדולה, שבסוף הם פרסמו את כל הספרים שלו, והוא הפך בזכות זה באמת הוא דמות מאוד מפורסמת בעולם ההתפתחות האישית וכל הדברים האלה, אבל אני אומרת שזה משהו שהוא לא ויתר, והלך לכל החנויות, וכאילו, אני אומרת, אם הוא היה מוותר וחוזר לעבודה הרגילה שלו, ואומר, אף אחד לא רוצה אותי, וכולם אמרו לי שהספר הזה גרוע, וזה לא מעניין אף אחד, ואף אחד לא ירצה אותך, כנראה שהוא, לא היינו מכירים אותו בכלל היום, אבל הוא לא ויתר. ואני אומרת שכשאנחנו שומעים הרבה דעות, זה לא מספיק טוב, ואף אחד לא צריך אותך. אני כשהתחלתי לעשות אימון מנטלי לספורטאים, הייתי ב-38, וזה לפני 4 שנים, ואמרו לי, מה, יש מלא מאמנים מנטליים, ומה עכשיו את, כאילו, מאיפה את באה עכשיו? אז אני זוכרת שאמרתי, אוקיי, יש המון, וזה נכון, אבל אני מאמינה במה שאני עושה, במה שאני יכולה לתת, במה שאני יכולה לשנות בדרך שלי, והיו לי את החששות האלה, כמו שאתה אומר, שאנשים אמרו לי, למה את צריכה את זה, ויש לך כבר ילדים, ויש לך אין לך זמן, ו1,001 דברים. ואם הייתי נכנעת למקום הזה ואומרת, טוב, כנראה שזה נכון, ונשארת עם זה בתוך הבית שלי, אז הייתי נשארת בתוך הבית שלי. אבל לא ויתרתי, אמרתי, לא, אבל אני מאמינה בזה. וזה הלמה, והשליחות, והמקום שאתה מאמין בו, שאתה יכול להגיע אליו, ולדעת לא לוותר, לא להקשיב לאנשים האלה, להקשיב ולהגיד, אוקיי, שמעתי, הכל בסדר, אבל אתה לא נמצא במקום שלי, אתה זה לא אני, אתה לא עושה את הדרך שלי, ותודה רבה. נכון. באמת, וזה לא פשוט. ומה באמת גרם לך, כאילו, לא לוותר? איזה סיבה, כאילו, שישבה אצלך, שגרמה לך להגיד, אני עושה את זה למרות שיש לי כל כך הרבה מסביב? כאילו, מה אני יכולה להגיד לך שאני באתי לעולם ההתפתחות האישית, הקורס הראשון שעשיתי בהתפתחות אישית, זה היה גם האימון המנטלי, ה-NLP, סליחה. והקורס הזה פתח לי את הראש למקום שאני לא האמנתי שאני יכולה להיות במקומות כאלה. אני לא האמנתי בעצמי. בן אדם שלא מאמין בעצמו, לא יכול להגיע לשום מקום. זה נתחיל מזה. לא משנה מי יגיד לו, מה יגיד לו, אם אתה לא מאמין בעצמך, אז זה לא יעזור. והעולם הזה של NLP גרם לי להבין שאנחנו צריכים לשנות את עצמנו קודם כל, כדי שאנחנו נוכל לשנות את החיים שלנו. נכון. אף אחד לא ידפוק לי בדלת ויגיד, שומעת, בואי, אנחנו רוצים להציע לך פה איזה משהו. וכל כך האמנתי בזה, שהתחלתי לעשות שינויים בחיים שלי. וכשראיתי שזה עובד, אמרתי, וואו, מה, איפה הייתי עד עכשיו? זה היה בגיל 35, ילדתי את הילד השלישי שלי, ואז התחלתי שינויים. החלפתי עיר מגורים, והחלפתי מקום עבודה אחרי 14 שנים, והתחלתי ללמוד המון המון דברים ותחומים, והתחלתי להאמין שאני יכולה לעשות הכל. אין מישהו שיכול לעצור אותי. אין. מי שיכול לעצור אותנו זה פה. זה רק אנחנו. כן. ותקשיב, אני יכולה להגיד לך שהדברים שאני עברתי מאז, זה מדהים. גם טובים, גם פחות טובים, כן? אני לא יכולה להגיד לך שהכל ורוד ואיזה יופי. משמעית, נכון. אבל אני יודעת להגיד לך היום, שבן אדם, זה בן אדם שהוא אחראי על הגורל שלו, על החיים שלו, על לאן שהוא יגיע, ולא משנה באיזה מצב אנחנו נמצאים, בתחתית של התחתית, אנחנו בפסגה, שזה גם לא קבוע, הדברים שאנחנו נחווה בעתיד ונחיה אותם, זה רק אנחנו. נכון. ואני רואה את זה הרבה פעמים אצל ספורטאים וילדים שאני מלווה, שהם כל כך לא מבינים את זה,
בגלל זה חשוב לי לתת את זה. אני אומרת, אם אני הייתי לומדת NLP כן. אולי בגיל 15, אז החיים שלי היו נראים כנראה אחרת. נכון. אז אני מנסה לתת להם את הכלים האלה עכשיו, כדי שהם יבינו שהם כבר יכולים לעצב את החיים שלהם מעכשיו, ולא לחכות לגיל 35. נכון, זה באמת כאילו לקחת את התכנים של NLP וגם להתאים אותם לגיל שהוא צעיר, שמצד אחד גם לא להוריד את הרמה של ה-NLP, אבל מצד שני גם לחבר את זה בעצם לבן אדם שהוא לא עכשיו כאילו גיל ה-20 וכבר הלאה, שהוא כבר יותר השתתף בחיים, שזה גם 20 זה גיל צעיר, נכון. אבל כאילו ממש לחבר אותו לגיל הגיל יותר נמוך, ולדעת באמת להתאים אותו, כאילו לעבוד את השלב הזה, שבאמת יבוא ויעזור לבן נוער וגם לספורטאי בעצם, שיבוא לעזור לו להמשך. עכשיו באמת התחום של הספורט הוא תחום מאוד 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 מנטלי, כי בסוף אפשר לרוץ, כאילו יש לנו כוחות ודברים, אבל ברגע כאילו שלא נוותר כשאנחנו רצים וכואב לנו ועושים את זה, שם באמת אנחנו נצליח. זה דוגמה, אני יכול להביא את זה על עצמי. איפה שראיתי את זה בצורה הכי מוחשית, זה היה בהכשרה בצבא, אני הייתי במסלול של לוחם, הייתי לוחם בחטיבת כפיר, ואני לא באתי עם כושר טוב לצבא, ולא אהבתי ריצות, לא אהבתי כושר, לא הסתדר לי. ולא היה לי ברירה, אין מה לעשות, אני עכשיו בהכשרה, 7-8 חודש בהכשרה, אין לי ברירה, אני חייב לרוץ, אני חייב להתאמן, אני חייב לעמוד בבחנים. ואני זוכר שבהתחלה הייתי מאוד מתוסכל מזה, כי מי שלא עובר את הבחנים לא יהיה לוחם, כאילו. ואיך אני אצליח, כאילו, גם בבית ספר, תמיד הייתי כזה ממגרד את הציונים האחרונים בספורט, בריצות, בזה, לא הייתי יותר מדי, כאילו, מתח אף פעם לא הצלחתי, כאילו, לפני הצבא. ומאוד מאוד תסכל אותי, ופשוט לא היה לי ברירה, כאילו, עצם זה שנכנסתי למסגרת, שפשוט היינו מתאמנים ורצים וזה וזה וזה, פשוט לא היה לי ברירה. וראיתי שפשוט יש אנשים שפשוט רצים ומתאמנים וזה, ופתאום איפשהו במוח השתנה לי ההבנה שכאילו, אני באמת מסוגל, כאילו, מסוגל להיות. אז פתאום התחלתי לשפר את הציון בריצה, ופתאום הצלחתי רבע מתח וחצי מתח, והצלחתי פתאום מתח פעם אחת. שזה מדהים, כאילו, אני לא הצלחתי לפני. ואגב, גם הורדתי תוך כדי, הורדתי גם המשקל, וכאילו כל מיני דברים פתאום התחברו לי, פתאום אמרתי, רגע, כאילו, אני חייתי את החיים שלי עד עכשיו, ולא חשבתי שאני באמת מסוגל לדברים כאלו. ואחרי זה עוד היה הבחנים, ואני זוכר גם, כאילו, הגעתי לקראת סוף ההכשרה, ולא עברתי את הבחנים. וזה באמת היה מתסכל, כאילו, באתי למפקד, אמרתי לו, תקשיב, כאילו, עוד רגע נגמרה זה, אני לא אצליח. הוא אומר לי, אתה תצליח. אמרתי לו, לא. הוא אומר לי, כן. ובסוף, מה שקרה, בסוף עם הזמן, הצלחתי. היה בוחן שנקרא בוחן המסלול, שלדעתי הצלחתי אותו רק בגלל העצבים. הצלחתי לעבור אותו ממש בזמן, וגם אחרי זה הבוחן השני. כשעברתי אותו, הבנתי מה זה באמת שאנחנו מסוגלים למשהו שאנחנו לא באמת חושבים. כאילו, אני לא באמת מסוגל להבין כמה אני יכול. כמה יכולת יש. כמה יכולת יש לי. וזה באמת מתקשר לתחום שלך, כאילו, ההבנה הזאת של להבין לבן אדם, כאילו, אם לא חשבת שבאמת תוכל לעשות את זה בחיים, ופתאום אתה רואה שאתה באמת מסוגל, ואתה מתקדם בצעדים, כאילו, גם ההכשרה, לא בבת אחת הצלחתי את זה. אבל פתאום, רגע, ראיתי אחרי שבועיים, 3, רגע, הצלחתי משהו שלא הצלחתי אף פעם, פתאום הבנתי רגע על עצמי, שכאילו, רגע, אני לא באמת מכיר את עצמי, כאילו, ויש לי עוד הרבה לאיפה להשתפר, וגם, ברגע שאני נכנס לסביבה שתומכת בי, ולמנטליות, כאילו, שמכניסים לך בראש, כאילו, וכמה זה משמעותי אין דבר הסביבה. כזה. נכון. כי אם היית גודל בסביבה שאני לא יודעת, אולי ספורט, אולי החברים שלך היו מתעסקים בזה, או שכל מיני דברים שהם בעצם משפיעים על היום-יום שלך, אולי היית מגיע בצורה אחרת. כן. וההכנה שלך הייתה שונה, והיית חווה את זה אחרת. נכון. אבל הגעת מסביבה מסוימת, ופתאום מפה אתה חייב איכשהו להתמודד עם הדברים האלה ביום-יום. נכון. ואתה רוצה גם להוכיח לעצמך שאתה מסוגל, שאתה נכון. יכול. מה זאת אומרת? אני חייב לעבור את הבוחן הזה, אני רוצה כן. להיות פה. חשוב לי להיות פה. וגם כשלא האמנת בעצמך, ואמרת שהמפקד שלך אמר לך, אתה תעבור את זה, הוא האמין בך יותר ממה שהאמנת בעצמך. נכון. והאנשים האלה שאנחנו פוגשים ואומרים לנו, תקשיב, אני יודע שאתה מסוגל, אלה אנשים שהם נותנים לנו מתנה. כי זו מתנה שהרבה פעמים אנשים לא מייחסים לחשיבות, אבל הדבר הזה שמישהו מבחוץ נותן לנו את המוטיבציה הזאת, את הבוסט הזה של, רגע, אתה מסוגל, אתה לא מכיר את עצמך מספיק, אבל אני רואה אותך, אני יודעת שאתה יכול. אני יודעת שאתה יכול להגיע הכי רחוק שלך, ועוד טיפה ועוד קצת, ואתה לא בשיא של היכולת שלך, יש לך עוד.
ואם כנראה שהוא לא היה מאמין בך, והוא היה אומר, בסדר, אז לא נורא, תלך למסלול אחר, אז זה גם לא היה מניע אותך בכלל, היית אומר, בסדר, אז ניסיתי אומנם, והכל טוב, אבל לא היית מתאמץ מספיק כדי גם להוכיח לא, כי הבן אדם הזה היה שם. כן. וזה חשוב, האנשים שנמצאים לידך בחיים, לידינו בחיים, אלה שנותנים לך את הפוש הזה. נכון. של הדרייב להמשיך ולהגיד, אתה יכול, אין דבר כזה שיעצור אותך. נכון. והרבה פעמים אנשים אין להם את זה. נכון. לצערי. והרבה פעמים אנחנו נצטרך גם את הבן אדם החיצוני הזה, כן. שבאמת יגיד לנו, תקשיב, שתוק ותעשה כאילו. בדיוק. אין לך ברירה. אין לך ברירה, כאילו שתוק, אל תחשוב, תעשה את זה, כאילו. אחרי זה תריב איתי, תתחיל לעשות ותעשה את זה. והרבה פעמים, אנשים שבאמת עובדים בפן המנטלי, הם צריכים להגיד את זה בצורה עדינה, אבל צריכים להגיד את זה לאנשים. תעשה מה שאני אומר לך, ואחרי זה תריב איתי, אחרי זה תהיה איזה. כי אם אתה תקשיב למה שהמוח שלך אומר עכשיו, אתה לא תתקדם. אתה צריך את מישהו רגע שיוציא אותך מאזור הנוחות, שיקח אותך רגע מהאזור שנוח לי וכיף לי ואני יושב לי, יוציא אותך, ייתן לך, גורם לך להתאמץ, להזיע, ואחרי זה אתה תגיד לו תודה. זה הרבה פעמים ככה. נכון, והרבה פעמים אנחנו לא... אנחנו מסוגלים גם בעצמנו, אבל יהיה לנו הרבה יותר קשה לעשות את זה לבד. הבן אדם הזה שמגיע מבחוץ, שמגיע גם עם ניסיון, במיוחד מי שמגיע עם ניסיון בפן המנטלי, יכול לבוא ולעזור לך להגיע לדרך בצורה הרבה יותר מהירה. זאת אומרת, בן אדם שעכשיו באמת מוביל עם עצמו ומשקיע וזה, הוא יכול להגיע לתוצאות מטורפות. אבל כאילו, אם אתה תלך למישהו שהוא מנטלי, שהוא עוסק בתחום המנטלי, הוא יכול לקצר לך את הדרך. הוא יכול לעבור אותך כל כך הרבה דברים, הוא כאילו, זה הרבה דברים שהוא גם הוא חווה בעצמו. הוא אומר לך, אוקיי, אני יודע, אני כבר ניסיון שלי. כאילו, זה לא כי אני בא לך מלמעלה, אני בא לטובתך, אני רוצה לעזור לך. וגם הרבה זה מהדרך שלי, ואני אומר, כאילו, תקשיב, פה אני נפלתי, אל תיפול פה, כאילו, אני בא ועוזר לך. זה גם עניין של, בסוף זה עניין של, כמו שאמרת, זה ניסיון, אבל זה גם לתת להם כלים בעצם, שהכלים האלה, בכל מיני סיטואציות שבסופו של דבר אנשים מתמודדים איתם, הם יודעים, אוקיי, רגע, אני יודע עכשיו להתמודד עם זה, כי אני צריך עכשיו נשימות, או שאני צריך דיבור חיובי, או כל כלי אחר שיכול לעזור לי עכשיו, כי אני יודע שזה בעצם משהו שעברתי על זה, ואני יודע שזה עוזר לי. כן. כי אני כבר סוף סוף יודע ומכיר את עצמי, כי לפני שאני יודע להתמודד עם פחד, עם כל מיני דברים שאנחנו רואים, סטרס, עם לחץ, אני צריך להבין מאיפה זה נובע, מה עוזר לי, כן. אוקיי? אם אני יודעת שהאקמול עוזר לי לכאב ראש ואופטלגין לא, אז אני אקח אקמול. נכון. אז אותו דבר, אני יודע שזה עוזר לי ומשהו אחר לא, אז אני אשתמש בכלי הזה. ואנשים הרבה פעמים בכלל לא יודעים שיש כלים, כמו מדיטציה, כמו באמת נשימות, כמו המון שינוי חשיבה, איך אנחנו מגיעים למקום הזה, בגלל זה, בעצם החוסר ידיעה, הם פשוט לא יודעים להתמודד עם הדברים האלה. כי הם פשוט לא חשופים לכלים, אף אחד לא נתן להם אותם, הם לא למדו את זה, למרות שהיום, תקשיב, היום הסושיאל, כל המדיה, מוצף בכל כך הרבה דברים, רק תיקחו ותיישמו את זה, תשתמשו בזה, ולצערי הרבה אנשים לא עושים את זה, וזה היה מאוד מאוד משנה. זה כמו שרונלדו אומר, קחו, בבקשה, ככה אני מתנהל, בואו נראה אתכם הופכים לרונלדו. לא, זה לא כזה פשוט, ברור שזה תהליך. אבל אני אומרת, לפחות לנסות ולהתחיל לעשות את הצעד הזה כדי לשנות משהו, כי אם אנחנו לא נעשה שום דבר לא ישתנה. וגם, דרך אגב, כשאמרת על הסביבה, כן, אני מאמינה שסביבה תומכת. וואו, זה נותן לנו... חבל על הזמן. כנפיים. נכון, באמת, נכון, לעוף נכון. על עצמנו, כשיש אנשים שיושבים ואומרים לך, תקשיב, הסרטון שלך מעולה, אז מה, הוא מצחיק, קורע, איזה כיף, איזה יופי, כל מיני דברים כאלה. ואם היית שומע את זה כנראה הרבה פעמים, והיית יודע שלא משנה איזה סרטון תוציא, אנשים יגידו לך, וואו, מי שנמצא בסביבה שלך, זה לא היה מפחיד אותך ברמה כזאת. נכון. כן? אבל הרבה פעמים אנחנו נמצאים בסביבה שהיא ביקורתית והיא שיפוטית, ואנשים מסתכלים, איפה באת עכשיו? מה עכשיו? נכון. התחלת להיות מאמן מנטלי וצלם? מה הקשר? והדבר הזה כאילו גם מערער אותנו. נכון. כי בסוף אנחנו בני אדם, נכון? כן, כאילו, למה אני עושה את זה פתאום? וזה גם אנשים קרובים, ואתה אומר, מה, אני רוצה שיפרגנו. נכון. וזה לא. ואז אתה אומר, איך זה יכול להיות? אז מי אם לא הבן אדם הזה יפרגן לי? ואז אנחנו מתחילים להכניס את עצמנו ללופ. ואני יכולה להגיד לך שהרבה יותר אנשים מפרגנים מי שלא מכיר אותנו. הרבה יותר. יותר קל להם לפרגן, יותר קל להם להגיד לך, כל הכבוד, איזה יופי, ראיתי את הסרטון שלך, אתה זה, מאשר בן אדם מהבית, וזה קשה.
נכון. ואני מבינה על מה אתה מדבר, נכון. כי זה באמת קשה. אבל אני חושבת שכשאתה עובר את המחסום הזה, כי כשעברת אותו, כנראה שכבר התחלת לסנן את זה ולהגיד, די. כן. אני יודע מה אני מסוגל, מה אני שווה, מה אני יכול, ומה החלום שלי. ואתה הלכת בעקבות החלום. והחלום הזה, בסופו של דבר, אולי פעם הם צחקו והם אומרים, וואו, כל הכבוד. כן, היום הם יבואו ולשאול שאלות. אתה מבין? נכון, הם פעם הם באים יצחקו, להתייעץ כן, איתך, נכון. הם רוצים שתעשה להם סרטונים, תלווה אותם, תנחה אותם. נכון. ופעם זה לא היה המצב. אבל אתה יודע, כשהיית בהתחלה, והיית צריך את התמיכה הזאת, אז הרבה פעמים הם גם לא יודעים להתמודד עם זה. זאת אומרת, עם הרגשות שלהם, עם המחשבות שלהם, ואיך זה יהיה ולמה. והם גם נמצאים בפחדים. כן. והם גם נמצאים במקום הזה של... מה הקשר ניסים עכשיו הולך לעשות את הדברים האלה? אנחנו קיווינו שהוא יעשה משהו אחר בחיים, כזה. ואנשים באמת לוקחים את הפחדים שלהם ומשליכים את זה על הבן אדם שממול, נכון? זה חלק מהדרך להתמודד עם פחדים. כי אני בטוחה שהרבה אנשים היו רוצים להיות במקומך, סתם דוגמה, וואי, הלוואי והייתי יכול ומסוגל לעשות את זה. אבל יש אנשים שלא מסוגלים לעשות את הצעד הזה, ולהגיד, אני הולך על זה all in, ולא מעניין אותי התגובות, ולא מעניין אותי מה יגידו, ואני אעשה 200,000 סרטונים כמו מיסטר ביסט עד שהוא הגיע לאן שהוא הגיע, אין מה לעשות, לקח לו זמן, והיום אנחנו יודעים לאן הוא הגיע. אבל הוא לא היה במקום הזה. וזו עבודה, וזו עבודה יומיומית. נכון. איך שאתה קם בבוקר, איך אתה קם, איך אתה מתנהל, מה אתה עושה, מה השגרה שלך, מה ההרגלים שלך ביום-יום, הם משפיעים על החיים שלנו, וזה, אני לא יודעת אם קראת את הספר הזה, הרגלים אטומיים, ואני יכולה להגיד לך שהרגלים קטנים, הבן שלי הקטן, הוא בן 7 היום, הוא התחיל לסדר את המיטה כבר מגיל 5, 4, הגדולים גם בערך, וגם הם שאלו אותי, אמא, למה אני עושה את זה? אמרתי לו, אין לי הסבר אליכם בגיל 5, אני אומרת, אתה צריך לסדר את המיטה שלך, ככה אתה מתחיל את היום. מתחיל את היום ברגל ימין ובדרך לגמרי, וזה אחד הדברים החשובים. איך נראה היום שלך, איך נראה הבית שלך, איך נראית העבודה שלך, הסדר יום שלך, איך אתה בונה אותו. א', זה מקל על החיים. נכון. ב', זה נותן לנו את הביטחון, וג', אתה באמת יודע לאן לקחת את עצמך, מה הצעד הבא שלי, מה אני רוצה לעשות. וזה באמת מעניין, איפה אתה רואה את עצמך עוד 5 שנים? שאלה מעניינת. אני רואה את עצמי מאוד מאוד לוקח את התחום המנטלי, ועובד איתו הלאה. כי בסוף אני רואה שבאמת התשוקה שלי זה הפן המנטלי, זה באמת לבוא ולעזור לאנשים, לפרוץ את החסמים שלהם, ולפרוץ את האמונות שלהם, ולדעת לתת להם להאמין בעצמם, ואני מכוון לכיוון הזה, כאילו, זה, אם אני שואלת אותי לאיפה אני מכוון הלאה, זה הכיוון הזה, אני רואה שזה נותן לי המון משמעות, וזה, כאילו, הנושאים האלה, אני יכול לדבר איתם שעות, ואני נהנה, וכיף לי, וזה הכיוון הזה, אז זה באמת לקחת את זה לפן המנטלי. עוד 5 שנים, לא יודע איפה אני אהיה היום, אבל כאילו, זה הכיוון שלי, זה באמת להעמיק את הפן המנטלי, ולהוסיף בו עוד דברים, ובמיוחד, כאילו, היום, עם כמה שיש לנו הרבה מידע והרבה דברים, כאילו, כולם באמת יודעים מה צריך לעשות, את השלבים, את הדרך, אנשים יודעים. יש היום יש 1,000 דרכים, כאילו, לא חסר דברים, אבל אנשים צריכים את הבן אדם שיהיה איתם, את הבן אדם שילווה אותם, את הבן אדם כשקשה להם, אז הוא יתמוך בהם, ולפעמים צריך למשוך אותם קצת, כי רואים את זה, כי בסוף אנשים יודעים באמת מה הם צריכים לעשות, הם יודעים את הפעולות שהם צריכים לעשות, אבל הם לא עושים אותם. רואים את זה המון בתחום של העלייה במשקל, ירידה במשקל וכאלו. אנשים יודעים מה הם צריכים לעשות, אבל עד שלא יהיה מישהו שילווה אותם בתהליך, אז הם לא עושים את זה. אז באמת מה שהשאיפה שלי והחלום שלי, באמת להעמיק הרבה בפן המנטלי, ובאמת לעזור לאנשים, לקחת את האמונות שהם רוצים, את הדברים שהם רוצים, ולשבור את החסמים שלהם, להבין שכאילו, יש לכם פה גדר, יש לכם פה איזה גדר שהיא נראית קצת מפחידה, אבל תקפצו מעליה, ויש שם דשא יפה, כאילו, אחרי זה יהיה לכם עוד גדרות בחיים, אבל לפחות הגדר הראשונה תתחילו ותעשו אותה. אז כאילו, אני רואה את עצמי באמת הולך לכיוון הזה, כאילו, כשהכרתי את הדרך הזאת, בכללית עולם ה-NLP וההתפתחות האישית וזה, לי זה נתן המון דלק בחיים. שינה אותך. שינה אותי, נכון. אני אומרת שאם אתה לא משתנה, אז אתה גם לא יכול להעביר את זה לאחרים. ואתה עברת את הדבר הזה, את התהליך הזה עם עצמך, וגם אתה יודע מה זה עשה לך, לאן זה לקח אותך, איך זה שינה לך את החיים, איפה אתה עומד היום לעומת מה שהיית לפני, וזו הדוגמה הכי טובה כנראה. כי כשאנחנו בעצם באים, גם אני מאמינה בזה שאתה בא לאיש מקצוע,
כשאני באה למישהו שהוא, אני לא יודעת, נגר, ואני נכנסת אליו הביתה, והבית שלו נראה מוזנח, אז אני כזה מרימה גבה, ואני אומרת, אבל רגע, שנייה, אני לא בטוחה שאני רוצה שתעשה לי את העבודה על הבית מה שלי. שנקרא, דוגמה אישית זה הדבר הכי חשוב. נכון? אז אני מצפה שבן אדם שאני באה אליו, כי אני מרגישה שיש לי כל מיני אישוז, וכל מיני דברים שאני לא מצליחה לפתור, או דברים שאני צריכה מחפשת תשובות ולא מוצאת, ויוכל ללוות אותי למקום הזה, כי הוא מזדהה עם זה ועבר תהליכים שהם, יכול להיות שהם דומים לתהליכים שלי, יכול להיות שהם חופפים לדברים שאני חובה, וכמו שאמרת, AI לא יכול להחליף את האנושיות, נכון. ואת הרגש, ואת הבן אדם, ואת הניסיון, ובגלל זה אני אומרת שהמנטלי, אני מאוד מקווה, כן. ומאוד מאמינה, לא ייעלם, כי בסוף אנשים רוצים אנשים. ואני חושבת שגם היום, לצערי, הרבה עניין של טלפונים והרבה עניין של הדיגיטל נכנס לחיים שלנו, ברמה שאנשים צעירים, זה משפיע על הזוגיות, זה משפיע על תחום החברתי, אנשים, כישורי חיים בסיסיים, שפעם הילדים היו יוצאים החוצה לשחק כדורגל ביחד בשכונה, מכירים תוך כדי, ממשיכים ואתה יודע, נפגשים כל יום שישי. היום כל ילד נכנס לחדר שלו, ואז הוא מתמודד, היו לי מקרים שילדים, מה זה ילדים? זה בני נוער, בני 13-14, קבלת החלטות בסיסיות, הם לא יכולים לקבל, או ילד בן 13-14 לא יכול לנסוע לבד באוטובוס, כי הוא בחיים לא נסע, כי גם לא אפשרו לו את זה. כן. ועכשיו הוא גם לא יכול להתקבל לאיזשהו בית ספר, קצת מרוחק, כי בסוף הוא אומר, אז איך אני אסע באוטובוס? כאילו כל מיני דברים כאלה, שאתה אומר, הדברים הבסיסיים האלה, הם בונים אותנו, ואתה חושב שזה ברמה היומית. כן. הקיומית היומית שלנו, וזה הביטחון. זאת אומרת שאם אתה תגיע למדינה אחרת, היום אתה תדע להסתדר כנראה. נכון. אבל יש הרבה אנשים שיגידו, לא, אני בחיים לא אטוס לבד, אני לא אעשה דברים לבד, אני לא אצא. אתה סיפרת לי איזושהי כנס, שאמרת לי שאתה פעם פחדת ללכת לכל מיני מקומות שאתה לא מכיר בהם אנשים. נכון. מה היית עושה אז? לחץ, חרדה. זה לחץ, נכון, זה תחושה של לחץ. אני מזיע, מה אני עושה? נכון. מנגד אני רוצה להיות שם. נכון. מה עושים? כן, ובסוף יצא לי גם לטייל כאילו 5 חודשים בחול, וטסתי לבד, והכרתי כל כך הרבה אנשים תוך כדי, ואם, כאילו, הרבה אנשים שאלו אותי, כאילו, מה עשית? כאילו, איך טסת לבד? איך פתאום, כאילו, עשית את זה? פשוט אמרתי, כאילו, אני רוצה להשקיע בעצמי, אני לוקח את זה בתור מסע שלי עם עצמי, אני פשוט עושה את זה, כאילו, מה יהיה, מה זה? לא יודע, אני מתכנן לי את הכמה ימים הראשונים, מה אחרי זה יהיה? אין לי מושג, לא יודע, אבל לא יודע, אני אסתדר, אבל אני כאילו... והסתדרת. והסתדרתי מאוד, כאילו... היו המון רגעים יותר טובים, רגעים פחות טובים, וככה זה החיים, וככה זה טיול. אבל זה חלק מהדרך שלך. אבל עצם זה שכאילו אני בא, ואני פשוט הולך כאילו טסתי לתאילנד, מדינה כאילו רחוקה, ואני אומר, אוקיי, אני אסתדר, כאילו, הכל טוב. אחרי זה אני ממשיך לעוד מדינות, וכאילו, אנשים אחרי זה אמרו לי, מה, איך עשית את זה? ואני לא יודע, כאילו, זה היה נראה לי, בהתחלה זה מפחיד הרבה פעמים, המעברים וזה. אבל אז אתה לומד את הסגנון, אתה לומד את התרבות, מה פה, מה שם. ורץ הלאה, ואני חושב שזה באמת נתן לי המון כלים, כאילו גם הטיול, נתן לי המון כלים כאילו לעצמאות שלי, ולהבין גם מה אני מתחבר, מה אני פחות מתחבר, ועצם זה שלקחתי בעצם פעולה שהיא סופר מנטלית, כאילו, כי יש גם המון רגעים שפתאום אתה לבד, ופתאום אתה בודד, ואנשים חושבים שאתה נהנה כל היום, וזה לא תמיד ככה, כאילו, הרבה פעמים יש את הרגעים האלו שאתה לבד, ולא מצאת, או... רציתי להספיק כרטיס לרכבת או לאוטובוס או לכל מיני דברים, ולא הסתדר, וזה לא כמו בישראל, אומרים לך, תבוא מחר, תבוא מחרתיים, כאילו, אין כרטיס, כאילו, זה לא כמו פה אפשר להידחף, כאלו, ולדעת להשלים עם זה, וכאילו, ואם אתה נתקע, אז אתה נתקע, ואתה צריך לדאוג לעצמך, ולדאוג לעצמך לטיסות, וללינה ולהכל, ובעצם זה גרם לי גם להבין, שבסוף אני גם אחראי על החיים שלי, ואם אני לא אעשה דברים, אז דברים לא יקרו ככה מאליהם. אתה לקחת אחריות. וזה לקחת אחריות. ואז אני אומרת שזה חלק מכישורי חיים. והדבר שהכי מלחיץ הרבה פעמים אנשים זה חוסר ודאות. אבל מה יקרה אם ומה יקרה אם אנחנו עוד, שוב פעם, מתארים לעצמנו איזשהו מצב שכנראה יכול לקרות, כן? יכול גם לא לקרות, אבל אנחנו ברע. לוקחים הכל למקום הלא טוב. האם זה יהיה ככה ויבטלו לי את הטיסה, ואם אני אהיה לבד, ואם אני לא אמצא מלון, איפה אני אישן? ובסוף, זה מה שמכניס אותנו לחרדה. אבל אם אנחנו בעצם, כמו שאמרת, אני טסתי לבד, וזה לא פשוט. גם להסתדר לבד, גם לדאוג לכל הדברים האלה לבד, ובטח היית אחרי צבא. המילואים, כן. אז זה כאילו המון דברים, ואני אומרת שזה עניין של פרופורציות, איך אנחנו מסתכלים על דברים, גם אם פספסתי את האוטובוס, את הרכבת, את הטיסה, להגיד, אוקיי, פספסתי את הטיסה, אז או שאני
נכנס עכשיו לחרדות ודיכאון ולחץ, או שאני רגע שנייה מתאפס על עצמי, מתי הטיסה הבאה, מה אני יכול בינתיים לעשות, ומוצא לזה. וזה החוסן מנטלי. חוסן זה בעצם לדעת להתאים את עצמך לסיטואציה שנוצרה. נכון. זה לא להגיד, לא מעניין אותי שום דבר, לא, ממש לא. החוסן זה לדעת, רגע, להתאים את עצמי, זה המצב, זה קרה, זה מה יש. זה גם לא להתכחש בעצם לבאסה, כאילו, חשוב להרגיש רגע באסה, לקחת את הכמה דקות האלו ולהתבאס. יש באסה, מה לעשות? כן, פספסתי טיסה, זה באסה, זה לא הכל ורוד, כאילו, באמת צריך לקחת רגע את הבאסה הזה, ולא להתעלם מהרגשות השליליים האלו. מצד שני גם, להבין בסוף כאילו שזה לא יעזור עכשיו להיות ברגע השלילי הזה. אז אתה יכול להתקשר למישהו, אתה יכול להיעזר במלא אנשים שיעזרו לך, אז תיקח את הכמה דקות האלה, תיקח את הזמן שאתה צריך בשביל זה. אבל כאילו משם תמשיך הלאה, אל תגיד, אוקיי, פספסתי טיסה, הלך לי הטיול, אני חוזר לבית, כאילו, כי זה לא יעזור. נכון. אז צריך לדעת באמת גם לתת את המקום, כאילו, לרגשות. הרבה פעמים אנחנו הבנים, כאילו, אנחנו, לא, הכל טוב, ממשיכים הלאה, ואנחנו לא חושבים על זה. והבנות כאילו יותר, קרה לי ככה, זה. לא, צריך לדעת לאזן את זה, לקחת רגע את הכמה רגעים האלו של, אוקיי, קרה לי משהו, שנייה, רגע, בסדר, להתבאס, הכל טוב, קורה, כאילו, תתבאס, ואחרי זה לחשב את הצעדים הבאים הלאה. וגם, אחרי זה גם לאבא, גם לדעת למנוע את הטעויות, כאילו, לבוא ולהבין שאוקיי, יכול לקרות לי פה, יכול לקרות לי פה איזו סיטואציה כזאת, אז מראש לבוא כאילו עם הטעות שהיה לי, וללמוד ממנה לשלב הבא. זה ניסיון. בעצם הניסיון. אני תמיד אומרת שהדברים שאנחנו אומרים שיש את השיטה הזאת, מה בשליטתי ומה לא בשליטתי, אז בכל סיטואציה יש דברים שהם בשליטה שלנו, ויש את אלה שלא. מה שלא, שחררתי. אין לי מה לעשות עם זה. מה אני אעשה? מה זה יעזור? כי המון אנשים מתקעים בדברים שהם לא בשליטתם, והם אוכלים את הראש, ודרמות ועניינים, אין מה לעשות, זה לא קשור, זה לא בידיים שלכם, כאילו, ברגע שבן אדם עושה את ההפרדה הזה ומבין, רגע, יש דברים שהם בשליטתי ואני יכול לעשות אותם, יש דברים שלא בשליטתי. מה שלא בשליטתי אני שם בצד. מה שבשליטתי, אוקיי, מה אני יכול לעבוד פה, מה אני יכול להתקדם פה? וברגע שלא עושים את ההפרדה הזאת... המקסימום שאתה יכול לעשות, תעשה. נכון. אם אתה מסוגל, ואם אתה יודע שיש לך כלים, ואם אין לך, אז אתה צריך כנראה לייצר אותם, לפנות למישהו, להיעזר במישהו, לעשות איזושהי פעולה, אז קדימה, תעשה אותה. אבל מה שלא, אם זה מזג אוויר או מטוס שכבר טס, ואין לך מה לעשות עם זה, אז סבבה. זה מבאס, זה לא כיף, זה לא נעים, זה נכון. והיא קיימת ההרגשה הזאת, לכולנו זה קורה. אבל לדעת בסדר, זה חלק מהחיים, ואני גם אומרת תמיד שזה כנראה היה צריך לקרות. היית צריך לאחר לאנשהו, כי היית צריך לאחר לאנשהו. והיית צריך להיתקע באיזשהו פקק, כי היית צריך להיתקע שם, או כל דבר אחר, כן? אז אני אומרת שזה כמו שאני נכנסתי לקבוצה, ואני לקבוצה הזאת הרבה פעמים לא נכנסת, כי יש שם מיליון הודעות כל יום, ואני לא... והייתי בחול, בתוך, כאילו, ראיתי את ההודעה שלך, ואמרתי, וואלה, זה נשמע מעניין. וכתבתי, וכנראה שהייתי באותו יום צריכה להיכנס לקבוצה, ולקרוא את ההודעה, כי אני גוללת למטה ולא קוראת הודעות, שתבין, כאילו, אני בקושי... והנה. וזה הדברים שאני אומרת, זה כנראה צריך לקרות. והרבה פעמים אנשים, אתה יודע, אנחנו מדברים על הקטע הזה, למה לא עשיתי, איך לא אמרתי, ולמה לא ניגשתי, ולמה. מה זה רלוונטי? האם אתה יכול לשנות את העבר? לא. אתה לא יכול להחזיר. אנחנו לא יודעים מה יהיה בעתיד, אנחנו לא יכולים לשנות את העבר, אנחנו כאן ועכשיו, וזה הזמן שלנו לעשות דברים. ואם אני פה, אז כנראה שזה הזמן שלי. מה שיש לי, את הכלים שלי, אני אעשה את זה, במקסימום. למה באמת אנשים אבל אוכלים את הראש על דברים שהיה להם בעבר? כי הם נתקעים בעבר. יכול להיות ש... מה זה נותן להם? איזה משהו מועיל זה נותן להם? הרבה פעמים הם חיים בעבר הטוב. היה לי טוב בעבר, היה משהו טוב שקרה לי, זוגיות, זכיתי במדליה, פעם חייתי ברמה מסוימת, ואז קרה משהו, והם חיים בחוויה הזאת של פעם, ומאשימים את כל העולם למה אני היום לא שם. זה בעצם דרך להתמודד עם הקושי של עכשיו? זה בעצם רחמים של, הנה, אבל הייתי ככה, והייתי כבר שם, והיה לי טוב, והייתי זה, והיום כי היא אשמה, והוא אשם, ואנחנו מחפשים תירוצים למה זה לא עובד. כשאנחנו מתחילים לחפש תירוצים בעצם, זה מראה א' על חוסר ביטחון, כי אנחנו מאשימים את כל העולם במקום לקחת אחריות ולהגיד, שנייה רגע, אני עוצר פה, ואני מתחיל לעשות משהו עם עצמי. זה דבר ראשון. דבר שני, יותר קל לנו. כי מה, אני אאשים את עצמי? לא, אני בסדר, אבל מה אכפת לי? אז, וזה קטע מנטלי, שבן אדם שהוא בעצם, אני לא יכולה להגיד שהוא חלש, אבל הוא בן אדם שהוא בורח מאחריות, ואומר, הוא מעדיף להעביר את זה למקומות אחרים, לאנשים אחרים, לסיטואציות, מאשר להגיד, רגע, אבל זה אני. כן. אני לוקח את זה על עצמי. וגם אתה, כשהיית בחול,
הכי קל להגיד רגע, להתקשר לאמא או להורים או לאח, אחות, לא יודעת מה, ולהגיד, אתה יכול להזמין לי טיסה, אתה יכול לעשות לי, אתה יכול, וכולם היו כנראה עוזרים לך גם. אבל בסוף, אני אומרת שהרבה יותר חשוב לנו להתמודד עם זה לבד. גם אם זה קשה, גם אם אני צריך קצת, פתאום, כמו שאמרת, לצאת מאזור נוחות. לא עשיתי את זה אף פעם. כאילו, מאיפה אני מתחיל? אבל כשאנחנו מנסים להתמודד, ואנחנו לא תמיד מצליחים, אבל עצם העובדה שניסינו, אנחנו בעצם תוך כדי מקבלים את האנרגיה הטובה הזאת, ואת הדרייב הזה, הנה, אני יכול, אני מסוגל. אני יודע למצוא פתרונות. הראש שלנו עובד אחרת, המוח שלנו פתאום מקבל אנרגיה וסימן שאני יכול לעשות דברים ולהתמודד איתם. וכמו שאמרת, למה אנשים נשארים בעבר? כי הם לא ניסו להתמודד. הם כאילו... זה חלק מהדרך שלהם להתמודד עם הקושי של עכשיו. כן. וזה בסוף, הרבה אנשים נתקעים באמת בעבר, ונשארים באותו עבודה 40 שנה, ולא מחליפים, לא יודעת, בית, לא מחליפים את הסביבה שלהם כי נוח להם, לא עושים דברים חדשים, ממשיכים, לא יודעת מה, כמו שאמרת, אכילה רגשית, או לחיות חיים, אורח חיים לא בריא, כי אין להם כוח להתמיד ולצאת מהבית, וזה משפיע על הכל. גם לפי ה-NLP, גם זה נותן להם איזה מטרה חיובית, וזה שבן אדם נשאר עכשיו 40 שנה באותו עבודה, זה נותן לו את הביטחון, הוא יודע שיש לו את הדבר הקבוע. למרות שהוא סובל שם כל יום. נכון. גם בן אדם שיש לו אכילה רגשית, זה נותן לו את הנחמה, יש לו את המשהו החיובי הזה באמת, כמה שהדבר הזה נראה שלילי, אם בגדול, אבל כן יש לו איזה משהו חיובי שבסוף בא ומשרת אותו. זה כאילו פיצוי על כל מיני דברים. הנה, אני עבדתי קשה היום, הייתי, לא יודעת מה, היה לי יום קשה, אז אני אבוא הביתה, אני אפתח בירה ואני אוכל המבורגר. אוקיי, זה פיצוי נכון, אבל אם זה קורה ברמה יומית או על בסיס קבוע, זה כבר הופך להרגל שהוא הרגל רע, והוא לא משרת אותנו בטווח הרחוק. כרגע כיף לי וטוב לי, איזה כיף, יופי, אז אני עכשיו קיבלתי את הסיפוק הזה של אותו יום, או לשבת בטיקטוק שעתיים, זה כיף. אבל בטווח הרחוק שאתה מסתכל על עצמך, אתה אומר, אוקיי, אבל אם אני אעשה את זה במשך חודש, ואם אני אעשה את זה במשך שנה, זה כמו שאני אומרת למישהו, אתה קורא ספרים? הוא אומר לי, לא. אמרתי, אם אני אקרא עמוד ביום, ואתה לא תקרא עמוד ביום, מה ישתנה? הוא אומר לי, כלום. נכון, אמרתי, לא ישתנה כלום. אבל אם אחרי שנה, וכל יום אני קראתי עמוד וסיימתי 365 עמודים, ואתה 0, אז יש בינינו פער. כן. אז זה אותו דבר, בדברים שאנחנו בוחרים לעשות. נכון. בפערים האלה שאנחנו יוצרים, וביום-יום זה עבודה. תקשיב, אי אפשר, זה מודעות לחיים שלך, איך אתה רוצה שהם ייראו. איך אתה רוצה להיראות, איך אתה בונה את החיים שלך. ובגלל זה כששאלתי אותך בעוד 5 שנים, איפה אתה רואה את עצמך, לא רק בקטע, אתה יודע, של, אוקיי, אתה תהיה בקטע המנטלי, אבל מה אתה רוצה להיות? כאילו, בקטע של, במקום שלך, יש לך עכשיו מלא אנשים שבאים להיעזר בך, אבל איזה בן אדם אתה בעוד 5 שנים? בוא, זו שאלה מעניינת, כי עוד 5 שנים זה תקופה. אז תגיד לי שנה. מצד שני, שנה. נגיד משהו שאתה אומר לי, אני רוצה בשנה הזאת לעבור שינוי עם עצמי בתחום, לא יודע, תתן לי אתה, מה שאתה מרגיש. בעיקר, אבל לדעתי, זה הרבה מה שהתחלנו בזה באמת בהתחלה, לשים רגע כאילו, לשים את הגבול הזה בעצם בין החיים שלי והדרך שלי והשאיפות שלי, לבין האנשים בעצם והסביבה, ופשוט לעשות את מה שאני חושב, את הדברים שאני מאמין בהם, ולדעת כאילו רגע להשתיק את הרעשים מהצד, ולהיות יותר מרוכז בעצמי. כאילו, כי אני, עם כל העבודה שעשיתי, זה עדיין יש לי הרבה הוא יגיד ככה, וזה ככה, וזה וזה וזה, ולדעת רגע לסנן את זה. וגם לדעתי גם, לדעת גם לעשות דברים, גם כשאין לי כוח, כאילו, זה נקרא משמעת, כאילו, בעצם, גם כשאין לי כוח וגם כשאין לי את הדרייב, לדעת לעשות את זה, אז לא חייב עכשיו לעשות את זה בצורה מטורפת, אפשר לעשות את המשהו הקטן. גם אם נגיד בן אדם עכשיו רוצה לעשות אימון גדול וכל מיני כאלו, ואין לו כוח, אז שיעשה את הדבר הקטן, אני יכול להגיד על עצמי שאני כבר תקופה ארוכה, כאילו, מעל שנה או יותר, כאילו, כל יום אני עושה פעילות גופנית, אז לפעמים זה יוצא כאילו אימון בחדר כושר וכאלו, והרבה פעמים גם אין לי את הזמן או לא הספקתי. אז זה יכול להיות כאילו לפעמים ריצה, ממש לפני השינה ריצה, וזה כמה תרגילים קטנים, אבל אני עושה את זה כל יום, כאילו גם כשהייתי בטיולים ובטיסות וכל מיני כאלו, אז זה היה, כאילו זה לפעמים ב2 בלילה ו3 בלילה, לבוא לעשות איזה ריצה קטנה. אנשים היו מסתכלים עליי מוזר, כאילו, 2 בלילה אתה רוצה לרוץ, אתה לא לחישון, 3 בלילה אתה לא לחישון, כאילו, מה נסגר? זה הרגל שאתה פיתחת. וזה הרגל שאני פיתחתי, כן.
כאילו ראיתי את זה אצל בן אדם בשם איתי שוליאן, שהוא באמת עובד על ההרגלים, על ההרגל הקטן, שאתה עושה כדי לא לשבור את ההרגל, וזה מה שגרם לי כאילו לעשות את ההרגל הקטן, כדי שהוא יוכל בעצם לצבור למשהו כזה גדול, לדבר גדול, כי הרבה פעמים יש לנו את הפעולה הגדולה, שלא תמיד אנחנו מצליחים אותה ביום ביום, ואז בגלל שלא עשינו אותה, אז היא נשברת, נכון. אז פה יש את המשהו הקטן הזה, שכאילו שומר עליי, אבל כל הכבוד לך שאתה עושה את זה ואימה. כן. תקשיב, זה משהו שוואו, תקשיב, זה חתיכת משמעת. נכון. זה לא פשוט בכלל, וזה, אני יכולה להגיד לך אני לא יודעת כמה זמן לקח לך לבנות את זה, אבל להמשיך ולהתמיד בזה, זה הרבה יותר קשה מאשר לבנות את זה. כי אנחנו הרבה פעמים אמרנו, הנה, שנה עשיתי את זה, אבל הנה, עשיתי את זה שנה. ואז ששואלים בן אדם, אבל למה אתה לא ממשיך? זה עשה לך טוב, זה השפיע עליך. אז הוא אומר, לא, אבל היום אני יוצא. כן. ומחר חזרתי מוקדם, וכבר ראיתי נטפליקס, וכבר אכלתי, וזה לא... והקושי זה להמשיך להתמיד. כן. אני כאילו רואה את עצמי לפעמים, כשבא לי, כאילו, נגיד, לא לרוץ למשל, לא לעשות אותו כושר, אני פשוט אומר לעצמי, אין דבר כזה, אתה לא הולך לישון בלי, כאילו, זה כבר נכנס לרמה כזאת. אין דבר כזה, כאילו. זה מהמם. וכאילו, הלוואי באמת שנעשה את זה, כאילו, להרבה דברים, כאילו, כל אחד בתחום שלו. נכון. להכניס את זה באמת לרמה, שכאילו, אין דבר כזה, אתה פשוט עושה את זה, כאילו. אז ככה בונים בעצם, א', את המשמעת העצמית, וב', את ההרגלים האלה שמשנים לנו את החיים, ההרגלים הטובים. יש את הלא טובים ויש את הטובים. הטובים הם בעצם שאנחנו מסתכלים על עצמנו ואומרים, אוקיי, מה זה ייתן לי בעוד חצי שנה, בעוד שנה? כי הרי אם אני עכשיו מגיעה להתאמן בחדר כושר ואני לא מצליחה להרים 2 קילו, זה הגיוני, אבל אם אני אמשיך עם זה חודש, חודשיים, 5, אני אראה שאני מצליחה להרים גם 20. מהפעם הראשונה, כנראה שאני אתבאס ואני אגיד, זה לא הולך לי. אבל הכל הקטע זה, כמו שאתה אומר, להמשיך, בעובדה שהיום אתה עושה את זה ואימא, ואתה אומר, גם אם זה חצי קלאץ', אבל אני אעשה את זה. כי אני יודע שאני מחויב לעצמי. והמחויבות שלנו לעצמנו, זה, לדעתי, זה... מחויבות קשה. מעל כל שאר המחויבויות, כן, והיא הכי קשה. כי הרבה פעמים אנחנו מתחייבים לאנשים אחרים, אנחנו נעשה הכל בשביל אותו בן אדם, אבל הבטחתי לו. אבל לעצמי... אבל לעצמנו... וואי, אני טוב, יאללה, בסדר, נוותר לעצמי. וזה יותר קשה מכל דבר אחר. ועל זה צריך לעבוד, וזה, תקשיב, זה לא פשוט. זה לא פשוט. נכון. אבל, תשמע, אני חושבת שזה משנה לנו באמת את החיים לטובה. מכל הבחינות, גם מבחינה מנטלית, אבל גם אנחנו רואים את זה בסוף, אם אתה רץ כל יום, בהרגשה שלך, איך אני מרגיש, אם אני בן אדם בריא, אם אני בן אדם בטווח הרחוק רוצה להיות בן אדם בריא, כן? ואני מבין שאני צריך לעשות בשביל זה משהו. ואז זה משפיע על הרגלי האכילה שלי, ואז זה משפיע על עוד 1,001 דברים, ואז אני נותן לי מוטיבציה, אני מסתכל על עצמי במראה, ואני אומר, וואו, איזה כיף, אני מרוצה מעצמי. אני רוצה להמשיך. זה הדברים שאנחנו בעצם מניעים את עצמנו. אתה מכיר את העניין הזה של מוטיבציה פנימית ומוטיבציה חיצונית. אז פנימי זה משהו שאני מניע את עצמי, אני לא צריך אף אחד מבחוץ. סושיאל זה הרבה חיצוני. כמה לייקים שמו לי, כמה ענו לי, אם לא ענו לי, אני מוריד את הסרטון, אני לא רוצה, זה כנראה לא טוב, ואז אני מתחיל את הסטרס הזה. אז אם אתה יודע בשביל מה אתה עושה את זה. הלמה בעצם? הלמה של הבן אדם? בשביל עצמי, כי אני מאמין בזה, אתה לא צריך מוטיבציה חיצונית. אתה לא צריך אף אחד שיניע אותך. וזה בדיוק כמו שאתה אומר, מה יגידו ואיך יגידו. הרבה פעמים, אבל כן צריך את העוד דחיפה הזה מהאנשים. אז שוב, יש מוטיבציה חיצונית שהיא לטובה, כמו, סתם דוגמה, אימון קבוצתי, אנשים אומרים, יש לי קבוצה, אני מחויב אליה, ואז זה גורם לי לצאת לעשות משהו שעושה לי טוב. לעומת זאת, אנשים שסתם דוגמה, הם, לא יודעת, מתארגנים כל יומיים בשותים ומשחקים פוקר, כי זה קטע חברתי וכיף, ואתה נגרר לזה, זה לא עושה לך טוב. בסוף אתה הולך לישון מאוחר, ואתה לא קם לעבודה, וזה גורר עוד ועוד ועוד משהו. צריך להבדיל בין הדברים האלה. אבל אני אומרת, בסוף, המניע שלי, אם יש לי אותה מניע, זה הלמה זה, כמו שאתה אומר, בכל תחום, דרך אגב, במראה החיצוני, בדברים שאני רוצה להשיג, בקטע הכלכלי, בסביבה, בחברים, בזוגיות, בכל דבר, אז זה מה שצריך להניע אותנו. כי לטווח הרחוק, המוטיבציה החיצונית לא תחזיק מעמד. רק אני יכול כל הזמן, כמו דלג, להניע את עצמי. כן. ואם זה לא, אז קשה, מאוד, מאוד. כן. מרינה, אני אשאל אותך שאלה. מה בתחום המנטלי שאת עוסקת בו, איזה דברים את אומרת, מעצבן אותי, מה גם, כאילו, קשה לך עם זה? מה את אומרת? את רואה אנשים ווואלה, לא יודע, צועק לך בעיניים, מה מדליק אותך בזה? מאוד קשה לי שהרבה הורים לא יודעים לבנות יחסים עם הילדים שלהם.
הרבה הורים לא מבינים כמה השפעה יש להם על איזה בן אדם יגדל להם בבית, איזה אופי יהיה לו, איזה ערכים יהיו לו, והרבה הורים שוברים את הילדים שלהם בגיל מאוד מאוד צעיר, בעניין של נוקשות, בעניין של תגובות שהן מקטינות, בעניין של לייצר את החוסר ביטחון כשהם חושבים שהם מחנכים את הילד, ובסוף הילד מאוד מאוד נשבר מזה, לא יודע להקל את זה, ולוקח את זה למקומות מאוד מאוד לא טובים. ויש הרבה הורים שמנסים לחיות את החיים שלהם דרך הילד. הרבה ספורטאים נמצאים בספורט, בגלל שאבא שלו לא חווה את זה, ולא הגיע למדליות, ולא הגיע לאן שהוא רצה להגיע, אז הוא מכריח את הילד. עכשיו, הילד מפחד בכלל להגיד לאבא שאני לא אוהב את זה, אני לא רוצה להיות שם. וזה מתחיל מזה, אין להם את הביטחון הזה בבית, הביטחון הפסיכולוגי לא קיים, הוא לא יכול לבוא ולדבר על זה, והאבא לא מבין, כאילו, למה הוא לא מגיע בכלל לתוצאות, כי הוא לא רוצה להיות שם. עכשיו, המקום שלי כביכול לגשר על הפערים האלה, אבל הרבה פעמים הם לא מוכנים לשמוע. זאת אומרת, אין שם שיח פתוח. ומאוד קשה לי עם זה, זה מכעיס אותי, שאני מצד אחד לא יכולה לכעוס עליהם, כי גם אף אחד לא נתן להם את הסוג של חינוך הזה של להיות הורה. אף אחד לא מלמד אותנו להיות הורה באמת. אבל במצד שני, הם באים אליי ואומרים, אני רוצה שהוא יקבל מדליה ויגיע לאולימפיאדה, אבל קשה לי להבין איך הורה לא רואה את הילד שלו. זאת אומרת, את מה שהוא באמת מנסה לשדר לו ולהגיד לו, וזה עושה לי איזה מין מועקה כזאת, שהרבה פעמים אני צריכה להתמודד עם זה, הרבה פעמים אני גם לא יכולה לשתף את ההורים במה שהילד חושב או אומר או משתף, כי זה בינינו. אני באמת שואלת תמיד אם אתה רוצה שאני אשתף, לא רוצה שאני אשתף, וכמה זה משמעותי. יש כאלה שאומרים לי, תקשיבי, את מה שאני אומר לך עכשיו, תגידי לאבא שלי. אני רוצה שהוא ידע את זה ושישמע את זה. אבל לצערי, כמו שאתה אמרת, הקטע המנטלי, הביטחון העצמי, הדברים שאנחנו בעצם גדלים איתם, לאיזה אנשים אנחנו נהיה, ואם אנחנו נצליח, ואם אנחנו נצליח להתמיד, ואם אנחנו נפתח רגילים וכל מיני דברים כאלה, זה בא מהבית, הכל. זה הבסיס שלנו. ואת זה אני לפעמים מצליחה לשנות. יש לי סיפורים שהם מאוד טובים כאלה, שכל הבית השתנה בעקבות זה. תראי לי איזה סיפור על איזה מישהו שככה שינית לו. אז אני יכולה לספר לך סיפור שיש לי ילד שאני כבר 2 איתו. אמרתי אפילו לאמא שלו לאחרונה, טוב, תקשיבי, אנחנו סיימנו, אין לי מה, הוא כבר, וואו, הוא פשוט באמת עבר תהליך מטורף, מדהים, וזה, היא אומרת לי, לא, אל תעשי לנו את זה, מה נעשה בלעדייך? והאמא הזאת החליטה ואני אמרתי לה, תקשיבי, כדי שהוא יעבור שינוי, את צריכה לעבור שינוי. והיא אמרה, אני איתך. מה שאת אומרת לי, אני עושה. איזה אומץ. כן. מה שאת אומרת לי, אני עושה. וחוץ מזה שהיא ירדה איזה 20 קילו, היא אמרה, אני יוצאת להליכה, אני יודעת שזה משפיע עליו גם המראה החיצוני שלי. אני רוצה להרגיש טוב כאימא, כבן אדם להיות בריאה. אני יודעת שהמשקל הזה לא עושה טוב, לי, כאימא קודם כל. היא ירדה 20 קילו. היא החליפה תפקיד בעבודה. שהיא ישבה באותו מקום 15 שנה ולא העזה לדבר, והייתה מרגישה שמתייחסים אליה לא יפה, מדברים, אבל היא הייתה שותקת. פתאום הבן שלה התחיל לקבל ביטחון עצמי, היא התחילה לשחרר, היא כל הזמן הייתה עליו, איפה אתה, מה אתה עושה, איפה אתה, מה אתה עושה, ופתאום כאילו, כשהתחלנו להבין שצריך להיות גם גבולות ומרחב גם לילד, נכון. והיא פתאום אומרת, וואו, אני שיניתי את החיים שלי, והוא שינה את שלו, ושנינו פתאום חיים באיזושהי הורמוניה כזאת אחרת, ויש לנו יחסים מאוד מאוד טובים, והוא השתנה גם בפן החברתי ובציונים, והיא אומרת שאני, פתאום יש לי רעב ללמוד דברים ולעשות דברים, ויש לי מוטיבציה, ובזכות הדבר הזה, אתה רואה אישה שהייתה במקום שהוא לא היה לה טוב, אבל היא לא ידעה שהוא לא טוב. היא לא חשבה שהוא לא טוב, היא פשוט הביאה את הילד שלה הרבה פעמים אנחנו אפילו לא שמים לב שאנחנו, כאילו, העיניים שלנו גבויות, כאילו, אבל לא רואים את זה אפילו. כן, ופתאום היא אומרת, יש לי חיים חדשים. ובגלל זה כל הזמן אני אומרת לו, טוב, די, אנחנו סיימנו, די, לא, ממש לא סיימנו, אנחנו ממשיכים כמה שאפשר. זהו, לא יעזבו אותך. אבל אני גם תמיד אומרת שצריך לדעת לשחרר, וזה לא לכל החיים. ובגלל זה אני אומרת, זה כלים, זה נכון והכל, וצריך לדעת להתמודד לבד עם המון סיטואציות, כי בסוף הם חיים את החיים. אבל אני שמחה על המקומות האלה כשהורה בא all in לתוך הדבר הזה, והוא סומך עליי, והוא יודע שהוא חייב לעשות גם משהו,
אז זה עובד, כמו שאתה אומר, בטח באים אליך, ואתה אומר, הם רוצים לעשות איזה סושיאל וסרטון, ואם אתה תגיד לו משהו והוא לא יעשה, אז כנראה שהוא לא סומך עליך והוא לא יעשה, והוא לא יגיע למקום מסוים. ואתה מצליח לגרום להם כנראה לעשות את זה. אני יכול להבין למשל סיפור על אישה אחת שבאתי לצילומים. היא אמרה לי, תקשיב, יהיה לי איך קשה איתי. אמרתי, אין בעיה. כאילו, יש לי כבר כאלה חבר'ה קשים. סוף הצילומים, אני רואה שכאילו, התחילת הצילומים אני רואה שהיא באמת לחוצה, וכאילו, אז רגע, לא התחלנו את הצילומים ישר, ישבתי איתה, דיברתי איתה הרבה על העסק, עשיתי דברים בהדרגה. סוף הצילומים, היא אומרת לי, תקשיב, לפני הצילומים לקחתי כדורים נגד חרדה, אני שמחה שעשיתי את זה ככה, לא האמנתי שכאילו זה יצא ככה. וכאילו, כמו שאת אומרת, זה מה שנותן לך את הדלק, אז גם לי זה, כאילו, זה נותן את הדלק, שבן אדם כאילו ככה פתאום זה גם לא הסרטון, זה התחושה שהיא אמרה לך, שהיא הרגישה, שהיא הצליחה לעשות את הדבר הזה, זה ההצלחה שלה. כן. שהיא באה, ובסוף בזכותך, היא עברה פה תהליך, עזוב את הצילומים, לא יודעת מה היה שם, אבל התהליך הזה שהיא הצליחה להתגבר על הפחד שלה, הצליחה להוציא, לא יודעת על מה היא דיברה, אבל לדבר על הערך שלה, ולדבר על מה שהיא רצתה. ובסוף כנראה אתה יצאת והלכת הביתה בהרגשה מאוד מאוד טובה. לגמרי. וואלה, כל הכבוד לי, כן. וזה המקום הזה של המנטלי, של לתת לאנשים להבין שהם מסוגלים הרבה יותר ממה שהם חושבים, כמו שאמרת. כן. אני אכניס עוד שאלה, איפה בסוף עובר הגבול בעצם בין המנטליות לבין אנושיות והכלה? זאת אומרת, הפן המנטלי הרבה אומר לך, סתום ותעשה, והפן הרגע האמפתי, וזה אומר לך, רגע, איפה אתה מרגיש, איפה אתה נמצא פה? אז מה בעצם הגבול, איפה האיזון פה בעצם נמצא? כאילו בין שתי הצדים? תראה, אני למדתי לשלב, אני לא יכולה להפריד. אי אפשר להפריד. אני למדתי לשלב, אבל אני יכולה להגיד לך שגם למדתי, כמו שאמרת, להעמיד את הבן אדם במקום, ולהגיד את האמת. כי אני א' לא מאמינה בתהליכים שבן אדם, נגיד, לא רוצה להיות שם. זאת אומרת, הוא רוצה לבוא ולקבל כלים, אבל הוא לא רוצה להשתנות. הוא לא רוצה, אני אומרת, אוקיי, יש לך עכשיו משימה, לך תעשה א' ב' ג', כמו שאמרו לך לצלם סרטון. תעשה את זה, אתה חייב לעשות את זה. וכשהבן אדם הזה לא עושה, אז לא יהיה פה שינוי, אני לא יכולה לעשות את זה במקומו. נכון. גם אף אחד לא יכול לעשות את זה במקומנו, אם אנחנו רוצים את השינוי. והיה לי מקרה שהיה לי מישהו, ובסוף אמרתי לאמא שלו, לאבא שלו, אני לא זוכרת, תשמע, אתה מבזבז את הכסף שלך, ואני מבזבז את הזמן שלי. ואני לא רוצה, אני לא עובדת ככה, זה לא בשביל זה. וכשהיה לנו מפגש אחרון, אני אמרתי לו את זה ככה בפנים, תשמע, אתה נמצא במקום X, ואתה רוצה להיות במקום Y. אנחנו פה אחרי תהליך, ואתה עדיין נשארת במקום X. לא בגלל שאתה לא יכול, בגלל שאתה החלטת, קיבלת החלטה, שאתה בא מקשיב ולא עושה עם זה שום דבר. וככה זה יהיה. והוא לקח את זה מאוד מאוד קשה. זה היה ילד בן 17, הוא לקח את זה מאוד מאוד קשה, ולא המשכנו את התהליך, כי אמרתי גם להורים, אין לי מה לעשות שם. ועד עכשיו, שתבין, עד עכשיו אני שולחת לו כל מיני חג שמח, מה העניינים, איפה אתה, מה קורה, הוא אפילו לא עונה לי להודעות, הוא לקח את זה מאוד, אז זה קטע מנטלי שהוא מאוד קשה לו לקבל ביקורת, מאוד קשה לו, זה גם לא ביקורת, זה היה משוב. לשמוע את האמת, זה לא ביקורת, זו האמת. אי אפשר להתקדם בלי לעשות שינוי, וגם לא אמרתי משהו שהוא זה, אבל הוא עד עכשיו לא מגיב. וזה פעם, אולי הייתי לוקחת את זה מאוד קשה, וזה היום, עצם העובדה שאני בכלל, אתה יודע, אני מתעניינת, כי באמת אכפת לי ממנו. שולחת הודעות והכל, והוא לא, זה שלו, הכל טוב, הכל בסדר, יגיע היום, יכול להיות שהוא זה, אבל אתה לא יכול לדעת איך הבן אדם יגיב, אבל אני יודעת שמחובתי להגיד לו את האמת, כי זה לא יעבוד. ויש לזה צדדים, ואתה אומר, איפה זה פוגש את הרגש ואת המנטלי וכל הדברים, אצלי זה הכל מעורב, אני לא יודעת, זה נורא קשה להפריד. אתה מצליח להפריד? אני גם חושב שזה קשה להפריד. אני חושב שבאמת בהתחלה אתה חייב להראות לבן אדם את האנושיות, כאילו, להקשיב לבן אדם רגע, להבין רגע על איזה נקודה זה יושב, להבין גם מה באמת הצרכים שלו, לפני שאתה דוחף אותו, אבל גם לדעת לדחוף אותו, לדעת כאילו, להציב לו עובדות, לפעמים זה גם במדרגות, בשלבים. תעשה ככה, אל תדבר, כאילו, לא זה, אל תדבר איתי לפני שאתה עושה את זה, כאילו, לפעמים, כאילו זה כבר קיצוני קצת, אבל לפעמים למשל, יש אנשים שצריך להגיד להם את זה. אל תחזור אליי לפני שאתה עשית את הצעד הקטן הזה. כי לפעמים אנשים, כשהם נשארים בצד המאוד מכיל וזה, אז לא תמיד זה מניע אותם לפעולה. אבל מצד שני, גם אנשים שרק דוחפים אותם, זה גם לא טוב להם. אז אני חושב שגם, כל בן אדם גם לאט לאט גם שם לב על עצמו, כאילו כל בן אדם שמתעסק בתחום הזה,
הוא גם לומד מה מתאים לו, להתחבר, כאילו, לקח טיפה יותר לכיוון הזה, לא לכיוון הזה. אני חושב שבאמת השילוב של שניהם, זה השילוב המנצח. למשל, אני רואה, כאילו, יועצים עסקיים שהיה לי, למשל, אז יש כאלו שהיו מאוד בפן אוקיי, מה קרה, מה זה, ויש כאלו שנגיד יותר לא, תעשה את זה, ויש למשל אני יכול לראות שכאילו דווקא השילוב שלפעמים זה היה ככה ולפעמים זה היה ככה, דווקא זה מה שבאמת נתן לי. כי להיות רק במשהו אחד כל פעם, זה לא נותן את האפקט הטוב. וזה גם עבודה, לדעת למצוא את האיזון. זה חבל לדעת גם לזהות מול מי אתה יושב. נכון. כי יש כאלה שזה מתאים להם, ויש כאלה שהם מאוד רגישים, כן. אז לא מתאים להם העניין הזה, ואתה צריכים זמן בכלל להכיר אותך, להתרגל אליך, נכון. להבין שהם מרגישים בנוח, ולסמוך עליך כדי להגיד, כנראה אני חייב לעשות את זה. כן. כי אחרת זה לא יקרה. אני באמת חושב, אז באמת שההתחלה היא חייבת להיות באמת מכילה ומקשיבה, וגם לראות על הבן אדם, אבל באמת להכיל את הבן אדם, כאילו שבן אדם רואה שבאמת מקשיבים לו, ושגם אתה שנייה רגע מבין את השורש של הבעיה, כי הרבה פעמים אנשים מדברים בקודים, אנחנו לא מדברים את הבעיה באמת, אנחנו אומרים קודים, אנחנו רומזים או כל מיני דברים כאלו, ואם אני מקשיב רק למילים שבן אדם אומר, אני לא אגיע באמת לדבר הנכון. צריך להקשיב לסאבטקסט שלו, לא למה שהוא אומר. כי הרבה אנשים באמת מתביישים לדבר על מה שבאמת מפריע להם או מה שכואב להם. ורק בעצם אם אני אחשוב על המתחת, אז אני באמת יבין. אז זה חלק מהדבר הזה. ושילוב של שתיהם, כאילו, כי רק זה ורק זה, יכול להיות שיש אנשים שזה טוב להם, אבל רוב האנשים זה לא טוב להם, זה השילוב הזה. ובכללי בחיים. בסוף באו אליך כבן אדם, כי הם רוצים את תשומת לב שלך, ואת ההכלה שלך, ואת האמפתיה שלך, ושתכיל את לא יודע, את הכאב, את העצב, את כל דבר הזה שהם חווים, ובגלל זה הם כנראה באים למישהו שהוא בן אדם שיושב מולם ונותן להם איזשהו מענה. אחרת, כמו שאמרת, זה יכול להיות AI או כל דבר אחר. וכן, חשוב באמת להיות מאוד רגיש לאנשים, כי זה סוג של הרבה אנשים נמצאים במצוקה, או אנשים באמת נמצאים באיזשהו שלב בחיים שהם רואים בך כמישהו שבא ויכול לפתור להם איזושהי בעיה, ולתת להם פה אוויר לנשימה ופתרון לחיים, והם כאילו סומכים עליך בעיניים עצומות. ואז אתה אומר, אתה לא יכול להיות לא רגיש. אתה חייב לתת להם את המענה הזה של המכיל ומבין, ויחד עם זה לדעת להתאים את הכלים שבאמת יעבדו בשבילהם כדי להבין את האופי שלהם ומה הוא מסוגל ומה הוא לא. אבל זה, אתה יודע, זה תהליך שבונים, לא בפעם ראשונה, אבל אחרי כמה זמן, הרבה פעמים, אתה יודע, אני כבר הולכת למשחקים שלהם ורואה אותם, וכאילו אני מאוד מתחברת אליהם, ויש לי הרבה ספורטאים שהם גם חברים של הילדים שלי, כי שלי גם כולם ספורטאים ומכירים, וזה כבר כזה מתערבב, אבל אני עדיין מנסה כזה לשמור את הגבולות, וחשוב לי שהם ידעו שהמקום שלי מולם, זה שלי מולם, ואף אחד לא רלוונטי לזה. אבל זה מאוד, אתה יודע, המשמעות הזאת שדיברת עליה, למה? שאתה משנה חיים של אנשים, בדברים הכי פשוטים, הכי קטנים לפעמים, שהם נראים לנו, כאילו, מה הבעיה? זה יכול להיות משהו קטן, אבל בשביל אותו בן אדם, שינית לו את העולם. נכון. הרבה פעמים אנחנו לא מודעים לזה, אפילו לא מודעים למה שאנחנו עושים, בחיוך הקטן, או במילה, או במשפט הטוב הזה שעשית, שינית לאדם כאילו את היום. כאילו, הפכת אותו למשהו אחר. זה התכלית. זה, אתה יודע, זה משהו שאני חושבת שבחברה שלנו, של היום, הרבה אנשים חווים את העניין הזה של בדידות, ואנשים חווים עניין של במדינת ישראל יש לנו כל הזמן חוסר ודאות מה יהיה ואיך יהיה ומה קורה, בכל מיני תחומים. זה עסקים, בעבודה, וה-AI נכנס, וחוסר ודאות. ואני חושבת לדעת, לתת להם את המקום הזה שלכל דבר יש פתרון. אני מאוד מאמינה בזה. יש פתרון לכל דבר, פשוט כל אחד צריך להבין מה הוא יכול, מה הוא מסוגל, ומה היכולות שלו. ולא כולם יודעים את זה. כי רוב האנשים לא באמת, בוא נגיד כולנו, לא יודעים מה אנחנו באמת מסוגלים. נכון. לקח לך זמן להבין שזה מה שאתה רוצה לעשות. לא יודעת מה רצית לעשות שהיית קטן, ומה חלמת. כן. לא יודעת. חשבתי להיות בהייטק. בבקשה. כן. אז, והיום אתה במקום אחר. זה לא, אתה יודע, זה לא מה שחשבנו. ויש אנשים שחלמו להיות בהייטק והם בהייטק, וזה בכלל לא משהו שהם אוהבים, אלא כי הם גדלו בסביבה כזאת ואמרו להם שזה מה שטוב. אבל אני מאמינה שבסוף בן אדם שהוא נמצא בסביבה טובה ועושה דברים שהוא אוהב, הוא מצליח באמת. כי הוא באיזון עם עצמו. הוא מסיים את היום שלו ואומר, וואלה, היה לי אחלה יום.
אני עשיתי היום משהו חשוב. אני עזרתי למישהו, או שהצלחתי בעוד משהו, או התגברתי על כל מיני דברים שהיו חשובים לי, או התקדמתי באיזשהו פרויקט שלי, וזה יכול להיות גם דרך אגב בהייטק, זה לא משנה. אני רק אומרת שחשוב שכולנו, כל אחד מאיתנו, יהיה במקום שטוב לו. כי כשטוב לנו, נכון. אנחנו מצליחים. אתה מכיר את המשוואה הזאת שאומרים שהצלחה לא גורמת לאושר, אבל כשאתה מאושר, אתה מצליח. יפה. ואז אתה פתאום מגלה שכשטוב לך, אין משהו שיכול לעצור אותך. אני בטוב, אני עושה הכל, וואלה, אני יודע גם שקשה לי, אבל אני יודע שטוב לי. אבל יש לי את ההצלחה, אבל אני לא מאושר מההצלחה הזאת. נכון. זה הכל עניין זמני. ואז עוד פעם אני אגיד, אני מבואס על החיים שלי, אבל זה לא עשה לי כי טוב. כשאין לך את המשהו הפנימי שמלא, נכון. זה לא ייקח אותך רחוק. וזה משהו שמגיע עם הזמן. כן, נכון. עם השנים. ותשמע, זה תהליכים שאתה נותן היום לאנשים, כמו שאמרתי לך, אני גיליתי את NLP בגיל 35. אז כנראה שזה הזמן שהייתי צריכה לגלות. אבל היה שם ילד, אחרי צבא, בן 20, הוא היה בצבא, בן 21 שישב לידי. אמרתי, איך הגעת לפה? אז הוא אמר לי, אני שמעתי שזה ככה וככה, ואמרתי, וואו, תקשיב, באמת אני אומרת לך, כל הכבוד. שאתה בגיל 21, באת לפה, והוא היה כולו בעננים. ראיתי כמה זה השפיע עליו. אגב, היום למשל, כאילו, ראיתי גם קורס NLP ממש, כאילו, פרקטישי למשל, ביוטיוב. וכולם באמת יכולים לבוא ולראות אותו, כאילו, תתחילו, תראו, שאנשים יבואו ויראו, כאילו, יחוו מהדברים האלו. אבל מה ההבדל בין מי שיראה ולא יראה? הוא יגיד בה, חרטה, זה לא משפיע, וכולם עושים את זה, וזה בדרך כלל, אחד אחר יגיד, אולי אני אתן איזה צ'אנס, אולי זה ישנה משהו. וזה ההבדל, ויש הפער בין אנשים שמנסים, לבין אלה שלא נותנים לעצמם את ההזדמנות לנסות, כי הם עם האמונות המקבילות, שזה לא משנה, וכולם ככה, וזה, ואז הפערים האלה נוצרים. אני גם זוכר באמת במבוא בעצם, בקורס NLP, אז המרצה באמת דיבר על זה בסוף אני אדבר ואני אעשה, השאלה מה אתם לוקחים מפה, ומה אתם פותחים את הראש שלכם, ופותחים בעצם, ומסוגלים לעשות, כאילו, מה אתם מסוגלים לשבור, ומה אתם מסוגלים, כאילו, לצאת מעבר למה שהגעתם לפה. כאילו, זה בסוף תלוי בכם. אם אתם לא תבואו ותעשו, אז אני יכול לדבר פה שעות, ולדבר ודננה. השאלה מה בן אדם עושה, אם הבן אדם פתוח לשנות דברים, פתוח לעשות דברים חדשים, או שהוא תקוע בעצם בקיבעון שלו, ובזה שזה מה שהכרתי, זה מה שהיה לי, ככה אני אעשה, ככה אני אחיה כאילו את החיים. יש הרבה אנשים היום שהם מאוד בקיבעון, כאילו קשה להם, מאוד מאוד קשה טיפה להזיז אותם, והם מאוד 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 נחזים באיזה משהו כאילו, לא, אני רק אעשה את זה ככה, אבל הם כאילו מפספסים פה המון המון דברים שיכולים באמת לקדם אותם. כאילו, בסוף זה גם, יש בזה בן אדם שהוא מאוד מאוד מקובע, זה גם בא מסיבה מסוימת, זה לא בא מסתם, זה לא שהוא סתם רוצה לדפוק את עצמו. נכון. כי הרבה פעמים החוסר ודאות שלו מאוד מאוד קשה, ואם אני עכשיו אשים איזה משוואת כאב למשל, בין חוסר ודאות לבין עכשיו להישאר תקוע במקום, אז יותר כבד לו בעצם החוסר ודאות, והחוסר ודאות מאוד מאוד משגע אותו, אז הוא יעדיף כאילו להישאר באמת במקום הקבוע והזה, והוא באמת יישאר ומקובע, ולא יתפתח. ובעצם חלק מהרעיון גם של התהליך, זה לבוא ולהראות לבן אדם רגע את המאזניים האלו של המשוואת כאב, לנסות רגע טיפה להוריד לו, רגע, להישאר במקום, זה נראה לך שזה קל, אבל רגע, זה דורש ממך ככה, וזה גם כאילו בעוד עוד תחומים, בעצם להוריד לו את המאזניים בעצם, שזה באמת יהיה לו יותר כואב על זה שהוא נשאר במקום, ולהגיד לו, אין בעיה, סבבה, קשה לך חוסר ודאות, בוא נעשה את זה צעד בצעד, אל תלך לבד. בסדר? זה כמו שילד ילד כאילו לומד ללכת, נכון? הוא לא פתאום עכשיו הולך, תמיד נותנים לו יד בהתחלה, הוא רואה איך אנשים הולכים, הוא לא לבד פתאום גודל, הוא פתאום הולך. נכון? הוא רואה איך אנשים הולכים, מה הקטע אצל ילד? אין לו פחד בראש. זהו, שילד פשוט... אין לו את זה. נכון. ואנחנו חיים עם פחדים. אבל אם זה קרה למישהו, אז יכול להיות שזה גם יקרה לי, ועוד 1,001 דברי ילדים, אתה יודע, וזו דוגמה מאוד מאוד טובה, מה שנתת פה, כי ילד, אין לו את זה. הוא דף חלק. הוא עוד לא חווה את זה, אז הוא אומר, אני אנסה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, והנה, בסוף כולנו הולכים, ברוך השם, והכל בסדר. אבל אני רק אומרת שזה בדיוק הדוגמה הזאת להראות שככל שאנחנו מתבגרים, ככל שאנחנו גדלים, ויש כל כך הרבה השפעות על החשיבה שלנו, ועל הפחדים שלנו, ועל הדברים שאנחנו חווים,
שבסוף הדברים האלה הם באמת משאירים חותם שמונע מאיתנו לעשות דברים. אבל כמו שאמרת, זה עניין של הראש שלנו הוא האויב שלנו, הרבה פעמים. נכון. הוא מונע מאיתנו, הוא מפחיד אותנו, הוא כאילו מגן עלינו, בדיוק. אבל ההגנה הזאת לפעמים היא לא טובה לנו. היא עושה את ההפך. ההגנה הזאת יכולה להיות טובה למקרה ספציפי, למשהו שהיה לנו בעבר, או לאיזה מקרה, נגיד, שהיינו חסרי אונים. ההגנה הזאת טובה כשאתה עובר כביש ואתה יודע שאני לא אעבור כשיש אור אדום ובא מולי אוטובוס. ברור שלא. אבל אם זה מוביל אותך בחיים, וזה תוקע אותך בחיים, נכון. ושם הרבה אנשים נשארים, כאילו נשארים באמת בפחד הזה שהיה להם פעם, או באמונה הזאת שבעקבות איזה מקרה שקרה להם בעבר, הם לא רוצים לחזור לסיטואציה הזאת עוד פעם, אז המוח אומר, אוקיי, אני לוקח 2 צעדים אחורה. אני לא רוצה כן, למשל, לא יודע מה, נגיד, הוא לא רוצה לחצות את הכביש לבד. למה? כי פעם אחת כמעט דרסה אותו מכונית. אז המוח יגיד, אוקיי, אתה לא רוצה לבד, או כל מיני כאלו. ואז אין בעיה, מעולה. ילד בגיל 8, בגיל 9, בגיל 10, שלא יחצה לבד. אבל בן אדם בן 20, כאילו, אתה לא יכול להיות כל הזמן עם מישהו שיחצה איתך את הכביש. אתה חייב גם לדעת לחצות לבד. וזה בעצם מה שקורה, כאילו, כל הפחדים והאמונות מגבילות, זה הרבה דברים שקרו לנו בעבר. והכניסו אותנו למצב של לחץ ושל מה אנחנו יכולים לעשות, והם מובילים אותנו בעצם בחיים שלנו עדיין, ואנחנו אפילו לא שמים לב, כאילו שבעצם האמונות האלו והדברים מובילים אותנו עדיין בחיים. נכון. בסוף הם באמת באו לשמור עלינו, זה לא סתם, זה לא מישהו שבא ומציק לנו בכוונה, המטרה באמת זה לשמור עלינו. אממה, עכשיו בסיטואציה הזאת של החיים, זהו, כבר גדלנו, זה לא בא ועוזר לנו. זה מאוד קשה, אתה יודע, אני ראיתי סרטון של מישהי לא מזמן, שהיא מתגאה בזה שהיא בת 36, ועוד מעט יש לה ילד שלישי, והיא בחיים לא שמה דלק ברכב לבד. ואז אני אומרת, רגע, מה זאת אומרת? ואז היא מספרת שבעלה ממלא את הרכב שלה בדלק, ולפני זה היו לו בני זוג שהיו שמים לה דלק, והיא כאילו מתגאה בזה, והיא אומרת, אני מאחלת לבת שלי למצוא בן זוג שימלא לה את הדלק. ואני שמעתי את זה, ואני אומרת, עד כמה האמא הזאת יכולה להיות, אני לא קוראת לזה פרימיטיבי בכלל, זה עניין של חשיבה שמבחינתה זה משהו חיובי. אבל מבחינתי זה להיות תלוי במישהו. ואם הילדה הזאת לא יודעת לשים דלק והיא נתקעת איפשהו, היא בכלל לא יודעת מה לעשות בסיטואציה הזאת, והלחץ שהיא תחווה בכלל מהסיטואציה הפשוטה הזאת של לשים דלק ברכב, בוא, כאילו, אתה רואה שחסר לך דלק, כנס לתחנת דלק. והיא אומרת, בחיים לא עשיתי את זה, זה כנראה בא מאיפשהו. כי היא גדלה ככה, כי היא חושבת שזה אחלה דבר ולא צריך, וזה, לא יודעת מה, שם אותה ב-level יותר גבוה משאר אנשים שמתדלקות, לא יודעת, היא באה והציגה את זה באיזושהי צורה. ואני אומרת, יש פה בעיה, כי יש הרבה סוג של משפיענים וכל מיני אנשים ברשתות שהם משדרים משהו. ויש להם המון עוקבים, ואתה יודע, לא יודעת מאיזושהי סיבה, ואני אומרת, הרבה פעמים האנשים האלה משפיעים בצורה שהיא לא טובה. על הבני נוער, על צעירים, על אנשים בכלל, לא קשור. שמישהי ילדה שתראה את הסרטון הזה, והיא עוקבת אחריה, והיא נראית לה משהו, אתה יודע, ותגיד, וואו, אז כנראה שאני צריכה בן זוג, שהוא צריך למלא דלק, וצריך א', ב' וג' וד', ואתה אומר, אבל זה פסול, זה לא נכון. ואף אחד לא יגיד לה שזה לא. אז אני אומרת, אנחנו צריכים להבין שיש פה גם עניין של רשתות שמאוד משפיעות על אנשים היום. וגם לא כל מה שברשת הוא נכון ואמיתי, וצריך לעשות הפרדה, וצעירים הרבה פעמים לא יודעים לעשות את ההפרדה, וזה מכניס אותם לחרדה, איך להוא יש ואני עוד לא שם, ההוא כבר סיים תואר שני, עוד לא התחלתי, ההוא כבר היה בכל העולם, אני אין לי כסף לזה, והוא מתחיל להרגיש שהוא לא בסדר, והוא לא מספיק טוב, והוא משווה את עצמו לאחרים, ואני תמיד אומרת, אין להשוות את עצמי לאף אחד אחר. אני יכולה להשוות את עצמי לעצמי, למה שהייתי אתמול, למה שהייתי שלשום, לפני שנה, לפני 10. כן, אבל לא לאף בן אדם אחר, לא לאף מאמן מנטלי אחר, לא לאף שכנה שלי, זה לא רלוונטי אליי. נכון. ואנשים לא מבינים את זה. זה יוצר אצלם המון תסכול. נכון. התסכול הזה, וזה לא רק תסכול, זה עניין של, אבל אני לא מספיק. אני לא מספיק. עכשיו מישהו מסתכל על ניסים ואומר, מה, ניסים כבר מצלם סרטונים, והוא כבר עשה זה ועשה זה. עכשיו, מישהו מונע ממך לעשות את זה? איך תעשה? אבל לא, הוא יישב וישתכל בעגלול ויגיד, מה, הוא כבר ככה, והוא כבר ככה, ויוכל את עצמו, ואז לא יפרגן לך, כי הוא יגיד, למה שאני אפרגן לניסים? לא, על הפנים, אני לא יכול, כי זה שלו. זה משם נובע הרי.
אם אנחנו שואלים למה אנשים לא מפרגנים, למה הם לא... כי זה הכאבים שלהם. ואז הם אוכלים את עצמם ויושבים הדבר הזה, וכמו שאמרת, כדי לעשות שינוי צריך לקום ולעשות משהו, איזושהי פעולה אקטיבית, ליזום, לעשות, לשנות. אחרת זה לא יקרה. ואנשים יושבים בבית, גוללים, ואומרים, איזה באסה שאין לי את הרכב הזה, או לא הייתי שם ולא הייתי שם. ואלה כמו שאמרתי לך, הבחורה הזו שכתבה את זה, על הקטע הזה של נהיגה ושל הדלק, האמת, אני כאילו באתי הביתה ואמרתי לבעלי, אני מפספסת משהו? לא הבנתי. הוא אומר לי, מה זאת אומרת? ואז סיפרתי, הוא היה בשוק. אמר לי, מי זאת האישה הזאת? למה היא כאילו מאחלת את זה גם לבת שלה? והיא ככה היא תגדל. אז אני אומרת, הרבה, כמו שאמרתי לך, הרבה מהבית, הבסיס והדברים, זו דוגמה מאוד קלאסית למה קורה בבית. אני גם חושב, נגיד בעניין הזה, למשל של הדלק, אין בעיה שהגבר יעשה את זה בתור סתם משהו, כאילו מחווה או משהו כזה, אבל זה לא שהאישה לא תדע להדליק. בדיוק, גם לא שהאישה לא תדע לתדלק, כאילו, אין בעיה, סבבה, הגבר יעשה את זה, או כל מיני דברים בשביל כזה, בשביל הג'נטלמן. כמו שהגבר יגיד, טוב, אני לא זורק את הזבל. או שאני, לא יודע, לא שוטף כלים. אותו דבר, למשל, גברים שלא יודעים לבשל כלום, כאילו, לא יודעים להכין חביתה, או לא יודעים כלום. אז מה, כאילו, זה ישר רק תזמין, כאילו, לפחות תדעו לעשות את הדברים בסיסיים, תעשו, סבבה, הבישול יותר זה קשור לצד הנשי, דלק יותר נגיד לזה, סבבה, אין בעיה, אבל לפחות שתדעו לעשות את זה, כאילו, שתלא... זה כאילו אג'נדה קצת... אל תהיו תלויים בזה, כן. זה הדברים שאני אומרת, שהביטחון שלנו, הביטחון העצמי, זה בדברים הקטנים. זה לדעת להסתדר לבד בכל מיני סיטואציות, בכל מיני מצבים, ולא משנה אם מדובר בדלק, להכין חביתה או לעשות כל דבר אחר. זה דברים זה בסיס. כן. אתה לא צריך בשביל זה, זה לא תורה מסיני. נכון. ולשדר את זה ולהגיד שזה ככה צריך להיות, ממש לא. ובמנטלי, הם מדברים על זה המון. כי כמו שאמרת, הם באים משקעים ודברים, ושהם חוו משהו אחר, ופתאום אתה רוצה לשנות להם את זה, ואתה אומר לה, תקשיבי, את צריכה לעשות א' ב' ג', ולאמרת לו, מה? איך אני אעשה את זה? כי אני לא עשיתי את זה בחיים. כן. אז אם אנחנו בעצם נסכם את מה שהיה לנו, אז בעצם התחום המנטלי הוא תחום שהוא אפשר להכניס אותו לכל דבר בחיים, והוא כאילו פשוט משנה חיים. זה בסיס. כן, זה הבסיס שלנו, ובסוף כמו שאמרת, כאילו כל אחד גדל בבית בצורה מסוימת, מעולה, הוא קיבל הרבה כלים, אבל זה לא אומר גם שהכלים האלו, הוא חייב להמשיך בדיוק ככה. הוא בעצם לדעת מה מתאים לו ומה לא מתאים לו, מה שעוזר לו בחיים, מעולה. מה שלא עוזר בחיים, יש לך את החיים שלך, זה האחריות שלך, זה החיים שלך. לגמרי. אז תודה רבה מרינה שהיית פה. היה מעולה, אני ממש שמחתי להכיר, היה לי מאוד מעניין. כן. תמיד אני שמחה לשמוע עוד גם סיפורים וגם עניין של ניסיון, מה אתה חווה, מה אנשים אחרים חווים בתחום הזה. ואני חושבת שאתה יודע, ככל שאנחנו נמשיך לדבר על זה, ולהציף את זה, ולהנגיש את זה לכמה שיותר אנשים, בכל הגילאים, אני חושבת שטיפה העולם שלנו יהיה יותר טוב. נכון. אז תודה רבה. תודה רבה מרינה.